אומר שלא פוקע עברים, אבל זה אחרי החושך. כשאתה מתרגל למשהו, אתה קץ בו. וצריך להיות חכם לא להתרגל. בכל עת יהיו בעיניך כחדשים. שמעתם פעם אחת חולה שהלך לאיזה רופא בכיר שנפטר לקבר לבקש ממנו שיתפלל עליו שהוא יהיה בריא? שמעתם דבר כזה? למה הולכים לרבי שמעון, לרבי מאיר, לתנאים הקדושים, לצדיקים? למה? מה ההבדל? זה נפטר וזה נפטר. למה? כי כולם מבינים שמי שקרוב לקדוש ברוך הוא מסוגל לעשות משהו, ואפילו אם הוא כבר נפטר, לא רק בחיים, גם אם הוא נפטר, הוא יכול להועיל. מגיעות הבחירות וכולם מנגנים באותו לבל נגד ציבור שומרי התורה ומצוות, עליהם מכוון ומתוכנן, אבל לא חכם, כי אי אפשר להסתיר הכל. ובעידן האינטרנט דברים מתבררים מהר מאוד, אבל התמימים כמובן יחשבו שאכן יש דברים בגו. וכאילו דתיים מדירים נשים, והציבור החילוני המסכן לא יודע שהכבוד שהאישה היהודיה מקבלת וצריכה לקבל ממישהו באמת שומר תורה ומצוות זה לאין שיעור ממה שחלמה אישה חילונית. שאדם חייב לכבד את אשתו יותר מגופו ולאהוב אותה כגופו. אנשים שמבטרים על חיי שעה בשביל חיי עולם הם המגינים האמיתיים שיש לעם ישראל, הם שבזכותם אנחנו קיימים. אל תקרא בנייך אלא בונייך, שמחזיקים בניינו של עולם, לא רק של ישראל. אלו התלמידי חכמים שלומדים תורה מתוך מסירות נפש. כנסת ישראל התחילה בדיון בנושא חוק טל. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים הארץ לא שמתי. כל קיום העולם, לא רק של היהודים, סינים, יפנים, אמריקאים, אירופאים, מתקיים בזכות לומדי התורה, כי אם לא, אין לקדוש ברוך הוא חפץ בעולם. הוא לא ברא את העולם בשביל ג'אז וטרנס ופייסבוק וטוויטר. הוא ברא את העולם בשביל לומדי התורה וציווה בתורה, והגית בו יומם ולילה. עכשיו לצערנו הרב יש הרבה משתמטים מהחיוב הזה, כולל אלה שקוראים לעצמם פריירים, והם באמת פריירים שהם לא לומדים תורה. והיום ישראלים, אני לא יודע אם הם יהודים, מחליטים שמה שאומות העולם הכי גרועים ניסו לעשות כדי לבטל את עם ישראל ממהותו, הם לוקחים על עצמם את האחריות כדי לשרוד עוד קדנציה. בשביל זה הם מוכנים לפרק את כל השדרה של העם היהודי. מה עם 25% משתמטים שמאלנים שדואגים למסור חיילים של צה"ל ולהלשין עליהם להאג שיעצרו אותם באירופה? לא נלחמים נגד החרדים, אתם לא מבינים, אתם תמימים. נלחמים על התורה, רוצים לעקור את התורה, כי מי מחזיק בה? החרדים. אמרתם שוויון בנטל? בבקשה. אבל יש עוד נטל, זה הנטל של התורה להחזיק את כל העולם כולו, שגם החילונים, חוץ מאלה שאני לא יודע אם הם יהודים, צריכים את הרבנים. בלי זה אין ברית, אין כשרות, לא בר מצווה, לא חופה ולא קידושין, לא קבורה יהודית, שום דבר. יותר גרוע מהגויים. מי שרוצה להיות דוקטור חייב ללמוד באוניברסיטה, מי שרוצה להיות רב חייב ללמוד בישיבה ובכולל. אבל יש רק הבדל אחד, דוקטור יכול להיות גם ערבי, גם סיני, כל בן אדם בעולם, ורב יכול להיות רק יהודי. יש תוכנית יזומה של מפלגות להסנית החרדים ושומרי התורה והמצוות לקראת הבחירות, והפעם לא רק יאיר לפיד, עיר שפכה לסמל הכפייה הדתית, ליברמן. אנחנו לא נסכים לא להדרת אנשים, לא לאוטובוסים כשרים ולא לחשמל כשר ולא לאוויר כשר. פיצי קיצוני, לאומני, חרדי, רוצה להשליט עלינו, ועל זה המאבק. נשים יכולות לשיר בצהל. במדינת ישראל לא נקבל שיורקים על נשים ברחוב. פרס אומר, היום זה מבחן שהעם כולו צריך להתגייס להציל את הרוב מציפורניו של מיעוט קטן. כל החבר'ה כולם עליהם על החרדים כדי לנכס להם קולות. טניה רוזנבליט עולה לאוטובוס כביכול באקראי, אף אחד בחדשות לא מודיע שמדובר בעיתונאית שמאלנית. סתם
אחת, דניה רוזנבליט אחת. היא מחליטה שעוברת בקו מהדרין דווקא כדי ליצור מצב פרובוקטיבי. ואז עושים תררם, הדרת נשים, היום ונורא, ביבי מפסיק ישיבת ממשלה ומתחיל להגיד שזה לא ייתכן במדינתנו. אושרנקו רוצח שש נפשות, מזמיע. ביבי לא מפסיק את הישיבה, פרס לא אומר לעשות הפגנה בבית שמש, שום דבר, חיים כרגיל. רציחות, זורקים ילדים בפח, זורקים בחלון, מטביעים בירקון, אין שום בעיה. זה חיים נורמליים רגילים. אבל אחרי 66 שנה, לתפוס חרדי קיצוני, שאף אחד לא מסכים איתו, יורק עד ילדה, וואו, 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 וואו. איפה הפרופורציה? לא שמעתי שיוצאים נגד ה-50% של אלה שהטרידו את הנשים באוטובוסים בתל אביב. נשים מוטרדות באופן קבוע, במוניות ובאוטובוסים, ואף אחד לא דואג, גם לא ויצו. מטרידים נשים באוטובוס? איזה כיף. איפה פרס? למה היא שפכה עליו היום? מה היא? בגלל שהוא טריד אותה. מה הוא טריד אותה? אמרה, תשתיקי. תשתיקי, אל תפריע לי. אל תפריע לי, תשתיקי. אז היא מילאה לו את הפנים במים. מה את עושה? משעשע במדינה שלנו. אין איומים מאיראן, שום דבר, אין מסוריה, נסראללה בבונקר, הכל טוב, אין לנו על מה לדבר. חייבים שיהיה כמה יריקות, כמה כוסות מים. אין חדשות, איך מייצרים חדשות? אם אחד יגיד לאישה, תסלחי לי, תעמדי בתור, זה הטרדה מינית. היא אמרת לה, תהי מודרת אחורה. גם הדרת אותה מאיפה שהיא עמדה אחורה, ואחורה זה אומר הדרה, וגם זה נקרא הטרדה. אז קוראים לזה הטרדה מינית. נכנס עכשיו סעיף חדש, חוק חדש, בניום, הטרדה מינית. בינתיים לא שמעתי מהמנהיגים עצמם מה הם יודעים לעשות, לא כדי לתקוף, כדי להגן עלינו. אתם יודעים איזה פקקים יש במדינה? איך מד"א וכוחות הביטחון יגיעו לכל המקומות כשמכוניות יעזבו באמצע הכבישים ואנשים יברחו וישאירו אותם? איזה שריפות! מי יכול לכבות? הרי מכבי אש אין להם, יש להם מכליות זקנות, כבאיות, שעוד לא מילאו את זה, רק קנו איזה כמה מטוסים עפיפונים שביבי מתהדר בהם. מי יכבה את השריפות בכל הארץ? עזוב הרוגים. מי יחלץ מהבתים את התינוקות? מי יטפל בפאניקה? אף אחד לא דואג, העיקר להתקיף. ומה תהיה התגובה של הצד השני? הוא הולך לישון? הרי הוא חכה לרגע הזה. טנק עוד יכול לפספס. טיל, ראינו טיל ממטוס, פגע במכונית, שניים נפגעו, שניים ניצלו. טיל, צלב לא מפספס. צופה רשע לצדיק ומבקש להמיתו. זה היצר הרע, השונא הגדול, הוא צופה וצופה. ומבקש מה הדבר אחד? רק להמיתו, לא פחות. רק השם לא יניחנו בידו. התורה ניתנה במדבר. התורה נמצאת אצל אלה שחיים כמו במדבר. התורה ניתנה במדבר ולא במקום יישוב, מכמה סיבות, ואחד מהם כדי שלא יהיה ביטחון בחומר. אם היו נכנסים לארץ ישראל והיה להם כרמים ושדות והכל, אז היו בוטחים במה? בחומר. השם נתן להם את התורה במדבר, שאין הבטחה מהיום למחר, אין סופר, אין אוכל, אין אפשרות להתקיים במדבר, ולסמוך רק עליו שכל יום הוא יוריד מן מחדש. היה יכול הקדוש ברוך הוא לתת מן פעם לחודש, פעם לשנה, אבל הוא החליט כל יום לתת, ללמד את מידת הביטחון, ושיסמכו רק עליו 40 שנה.
עולים למונית, קח אותי לכתובת כך וכך, הגעת, שלם, יורדים. איך אתה סומך על נהג מונית? הוא יודע את הכתובת, אני אומר לו כתובת, הוא ייקח אותי. אם נהג מונית, אתה אומר לו כתובת, הוא לוקח אותך. הוא יותר נאמן מהקדוש ברוך הוא שאומר לך, יש כתובת, עולם הבא. אתה רוצה להגיע? אני אגיד לך איך מגיע. ועד שתגיע, אני גם משלם לך כל הדרך, לא אתה משלם לי. אני משלם לך כל הדרך. אתן לך חיים, אתן לך טובה, בריאות, פרנסה, ילדים, הכל. אני רק מבקש ממך שתגיע לכתובת. לעולם הבא. ירדנו כבר לעולם הזה, אנחנו נמצאים פה, עתידים לעזור, הזמן עובר מהר, מחליפים ספרות, צ'יק צ'ק, ומה יוצאים מפה? מה לוקחים מן העולם הזה? חומר לא ניקח, כולם נטמנים באדמה בשווה, עשירים מעניים, חכמים וטיפשים, אז מה עשו פה כל הדורות, אם אף אחד לא נשאר? ואם כולם הכנה לאחרונים, מי צריך את הראשונים? יהודי אחד, עני, הולך ברחוב מספר ימים לא אכל, פוגש יהודי, איפה אפשר לאכול? שטות משהו. אומר לו יופי, אתה נמצא לא רחוק, ברחוב יפו, מספר 18, שמה יש גמח, אכילה ושתייה וביגוד חינם. שמח שמחה גדולה הלך, אבל מרוב הטשטוש, התבלבל במקום 18, דפק ב-16. פתח לו אדם, בית מרווח, אומר לו שלום, פה אוכלים בחינם, שותים בחינם ומתלבשים בחינם. אמר לו תשמע, פה מקבלים את כל מה שאמרת, אבל לא בחינם. צריך לעבוד, צריך השתדלות, בלי השתדלות לא מקבלים, אין בחינם, צריך להשתדל. אז הוא אמר, אולי אני מטושטש, לא שמתי לב שהוא אמר בחינם, אולי הכוונה היא עבודה בחינם, לא יודע מה. אמר לו, טוב, אני מוכן הכל, רק בסוף אני אוכל ואני אשתה, תלביש אותי. אמר לו, כן, שעבד אותו, איך אומרים ביידיש, קרע אותו, בגינה, בבית, בגג, בחצר, שלח אותו לשדה, בשמש, מה לא עשה? ניצל אותו כראוי. סוף היום ההוא כבר זהו. אומר לו, מה שמגיע לי? אומר לו, הבטחה זה הבטחה. בבניין השני, מספר 18, תקבל הכל חינם. הקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן בחינם. אזן את כל העולם כולו, בחן, בחסד, ברבע, אברהם. חינם אני נותן. מה יצא לרע? פותח את הדלת, אומר לך, מה שדיברת בחינם? צריך לעשות השתדלות. איך תעבוד? אתה עובד ועובד ועובד, בסוף כשאתה בא לקבל את הכסף, מי משלם? הקדוש ברוך הוא בסוף משלם. מי מאכיל? מי זן? מי מפרנס? יש מישהו בלתו? אין. הגאון מווילנה אומר, יערוב כמטר לקחי, תזל כתל אמרתי. התורה היא כמו מטר, כשהמטר יורד, אם יש זרעים באדמה של חיטה, זה מצמיח חיטה. אם יש זרעים של בשמים, מצמיח בשמים. ואם יש זרעים של קוצים, מצמיח קוצים. זאת אומרת, אדם יכול ללמוד תורה, ואו שהוא ילמד רק לעצמו, או שהוא ילמד ויפיץ לאחרים, או שהוא ילמד בשביל לעקוץ אחרים ולזלזל בהם. אז התורה יורדת על כולם. השאלה מה יש בפנים? איזה מידות יש? שהתורה והמצוות של האדם מושפעים ממידותיו. כשממליצים למישהו לבוא לאיזשהו מקום שאין לו חשק, אז ישר מה הוא אומר? אין לי כוח, אין לי כוח. מה אין לך כוח? תגיד, אין לי חשק. הוא אומר, לא, אין לי כוח. כשאין חשק, אין כוח. כשיש חשק, יש כוחות אדירים. לדוגמה, רואים שחקני כדורגל שמשחקים 90 דקות על המגרש עם תוספות והם רצים ריצות קילומטרים הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור ובמהירות מאיפה יש להם את הכוחות האלה? אם ניקח אותם עכשיו לבית המדרש ונגיד להם שישבו 7 שעות עכשיו ללמוד תורה רצוף על הכיסא, לנוח תוך שעה, שעתיים הם ירדמו איפה הכוח שלהם? כי לשחק יש להם חשק וללמוד אין להם חשק, אז אין כוח. כתוב שאברהם אבינו בא בימים שלמים לפני הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה הסוד אם אדם רוצה להיות בא בימים? זה שאדם ידע לחיות את ההווה כל רגע ורגע בהווה ולמלא אותו. מה זה חיים? ימי שנותינו בהם 70 שנה. אדם חושב שהוא חי סך 70 שנה? לא, בהם 70 שנה. מה זה בהם? אדם חי רגע. מה עם הרגע הקודם? מת. מה עם הרגע הבא? עוד לא בא. אז כמה אתה חי? רגע. אם יהיה לך עוד רגע, מה עם הרגע הקודם? מת. מה עם הבא? עוד לא. כמה אתה חי? רגע. מה הטעות שלנו? הרגע?
אנחנו מתכננים את העתיד. כיוון שאני חושב מה יהיה מחר, אני לא חי את הרגע, אני חי את המחר. המחר עוד לא הגיע. מעל מחר, אני מתכנן את המחר. מגיע המחר, אני מתכנן את המחר. ואין לי את הרגע. וכך אנחנו חיים עם תוכניות לעתיד, ולא חיים את ההווה. שבוע הבא, אתה יודע מה יש לי? בעוד שבועיים אני זה, בעוד שלוש אני טס, בעוד זה אני חוזר, בעוד זה את זה, במשך השנה, יש לך שבעה אירועים, מבסוט. כשתמות, תגיע לעולם האמת, יגידו לך שחיית רק שנתיים ימים. איך זה יכול להיות? אני חייתי מה זה? אני הייתי 70 שנה. 70 שנה אני חי. אמרו לו, הלו, כמה למדת? דף היומי. כמה זמן? 13 שעה. תכפיל, תראה כמה יצא, שנתיים ימים, אתה בן שנתיים. אם תשאל את הרשע, מה אתה רוצה? אתה רוצה יכטה, מיליון דולר, שטחים, קרקעות, מה שאתה רוצה פה, או עולם הבא? הוא אומר, אני רוצה פה. אז נותנים לו פה את מה שמגיע לו על מיעוט זכויות שיש לו, ואז ממילא, כיוון ששילמו לו הכל, הוא נאבד לחיי העולם הבא. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, שניונת הוא סוגר מתק קטן כביכול, והאדם מנותק, רך הוא נופל כמו שק תפוחי אדמה. אז אין רגע שאדם לא מושפע שפע מהקדוש ברוך הוא, ואין רגע שהוא לא משגיח ומסתכל במעשיו. ופתאום האדם מחליט לעשות חטא ועבירה נגד הקדוש ברוך הוא. אז עם איזה כוח הוא משתמש עכשיו לעשות את החטא והעבירה? עם הכוח שמושפע לו ברגע זה, הוא משתמש נגד המשפיע. אבל הקדוש ברוך הוא סבלן, ולמרות שהוא עושה עבירה, הוא תוך כדי עבירה ממשיך להשפיע לו את שפעו. והוא בעל הכוח והיכולת, הוא יכול לייבש אותו ברגע, והוא ממשיך לתת לו. אתם מכירים מישהו שמסוגל לסבול דבר כזה? כשרואים ניידת עם צ'קלקה מהירה, פתאום כולם מאיטים. מה קרה? נסעת 160, למה אתה? כשאתה רואה בעיניים, אתה מפחד. אז מי שמצייר את המשפטים של הקדוש ברוך הוא, מה יהיה איתו ומה יהיה הבושות כשהוא יעמוד ולא יוכל להסביר, מה יגיד? לא, תראה, תראה, מה תראה? בוא אני אראה לך את הלב שלך חורש המזימות. בוא אני אראה לך מה אתה חשבת. זה בנית את הכל, עשית הכל מתוכנן פיקס. למי אתה מספר? למה אנחנו דומים היום יותר, העם הישראלי? לגויים או ליהודים האותנטיים? לגויים. אתם בלוויזיה זה של יהודים או של גויים? גויים. התרבות של יהודים או של גויים? גויים. הלבוש של יהודים או גויים? גויים. האוכל של יהודים או גויים? גויים. ההווי של יהודים או גויים? גויים. את מי אנחנו מעריכים ביותר? את הגויים. את מי אנחנו לא סובלים? את היהודים האותנטיים. פעם אחת היה מפגש בכלא, הכניסו את החפץ חיים לכלא. ואיפה הכניסו אותו? לאיזה תא? אמל קפונה. והוא היה אמל קפונה בתא אחד. תארו לכם אמל קפונה וחפץ חיים ביחד. אמל קפונה מספר לו על הרציחות, מה שהוא היה עושה, והוא מדבר איתו על לשון הרע. במאבק כזה בתוך הכלא, יושב אדם זקן, החפץ חיים זכר צדיק לברכה, מולו אמל קפונה גברתן כזה, עכשיו ביניהם זה קובע את נועל השיחה, וזה עונה לו. מי מנצח? בכל אחד מכם יש את החפץ חיים, יש אל קפונה. היצר הטוב, יצר רע. היצר הטוב שלכם רוצה להיות החפץ חיים. קדוש! האל קפונה שלכם זה היצר הרע, רוצה שתהיו ממש הרוצחים הכי נתעבים. אבל בכל בן אדם יש אל קפונה כזה. בכל בן אדם. זה גילו לנו חכמים. אבל יש דבר נוסף, החפץ חיים יש גם בפנים. אם תטפח אותו, אם תעשה מה שצריך, תקרא ספרי מוסר, תלמד, שיעורים גבוהים והכל, אתה תוכל להוציא את הפוטנציאל הזה? אז תחליט, שניהם ביחד לא יסתדלו. אי אפשר, זה מדבר משהו אחר, זה מדבר משהו אחר. לרוב אל קפונה מצליח. לא תמיד אל קפונה רוצח, כי לפעמים הוא מצליח לאיים על אנשים גם בלי להרוג אותם. אז יצר רע מצליח הרבה פעמים בלי להביא אותנו לקטסטרופות. הוא גם מעדן את זה. הוא אומר שהוא שומר על החוק, הוא שומר שהנוכלים לא יונות, הוא לוקח פרוטקשן קצת. הוא יודע איך להגיד מעבירות שזה גם מצוות. יצר הרע הוא מומחה.
ואל קפונה, פני הדור כפני הכלב. כלב שרץ לפני עגלה כרכרה. מי שמסתכל מהצד חושב שמי המנהיג? הכלב, כי הוא הראשון. מתי יודעים מי מנהיג? כשמגיעים לפרשת דרכים לצומת. עכשיו הכלב לא יודע לאן העגלון רוצה להמשיך. ימינה, שמאלה, ישר. אז הוא ממתין לראות לאן הוא פונה, ואז הוא רץ עוד פעם בראש. מגיעים המנהיגים של היום לצומת פרשת דרכים, בודקים מה הציבור רוצה. לפי מה שהציבור רוצה, הולכים בראש עוד פעם. מדינה ישנה באוהלים, מדינה במצב חירום, מדינה במצב קשה מכל הבחינות, ועושים רפורמות, רפורמות, מילים ועוד מילים ועוד מילים, ועוד ישיבה ועוד בורקס ועוד שתייה, ואחרי זה יוצאים במסיבת עיתונאים, ובמהלך ובתהליך של שנים הקרובות אנחנו נפשיר וניתן ונגיד ונאמר הכל חריט ובריט, עד יעבור זעם ואחר כך נמשיך. לא לוקחים את הבעיות של הציבור, מחפשים מהם ופותרים, מחכים עד שיהיה מצוקה והציבור יתפוצץ ואחר כך. מה, אנחנו מדינה ערבית? במדינה ערבית יוצאים לבפנים ורוצים להרוג את המנהיג בשלום על ישראל. האזרח זה רק להצביע, לפני הבחירות יורדים לשוק, יאללה, אהלן, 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 ויאללה, ממשיכים הלאה. וכיוון שהזמן מתקרב, וכבר מאוחר כמו שאומרים, ולך תדע מתי זה יהיה, וזה קרוב מאוד, במקורות חוץ אומרים שעד סוף דצמבר ישראל חייבת לתקוף, אחרת לוח הזמנים שלה כבר יכול להיות שיעבור, והכמויות שלהם זה 100,000 טילים. אז אין לנו כנגד זה יריחו בכמויות כאלה. והפעם כנראה לא נוכל לסמוך על אף אחד, רק על אבינו שבשמיים, אבל באמת רק על אבינו שבשמיים. יש בעיה לקדוש ברוך הוא שנסראללה פתאום ימות מתקף לב, או שפתאום יהיה לו שיתוק מוחי, או שפתאום ישלחו לו איזה מתנה מסוג מסוים? לקדוש ברוך הוא אין בעיה, מכל סיבה הוא יכול להביא את המסיבה, אבל בשביל שהקדוש ברוך הוא יעשה זאת אנחנו צריכים להיות ראויים לכך. בינתיים אנחנו לא ראויים. למה אנחנו לא ראויים? כי האיומים רק מתגברים, בסכנות לפתחנו, ואת הפתרון אנחנו עדיין לא רואים. כשהקדוש ברוך הוא מכה את הגויים, זה מסר ליהודים, תתבוננו, זה היה צריך להיות בכם, אבל אני בינתיים סוגר את החשבון שיש לי עם הגויים בשביל שתראו. שנה שעברה היה הייתי, 250,000 אנשים מתו תוך 6 דקות. צונמי ביפן, עשן באירופה, רעידות אדמה, בולענים, הוריקנים, מאות הוריקנים בארצות הברית ברציפות, שטפונות בכל העולם, חום אדיר, כל תופעות הטבע שקוראים להם במרכאות תופעות הטבע ואיתני הטבע, הכל בא בכמויות במסות על כל העולם. לבה פורצת בהרים, שוטפת כפרים שלמים, כל זה רמז לנו. לא מבינים? אז זה מתקרב אלינו. אדם יכול להיות פילוסוף גדול, יכול לרחף כל הזמן בעולמות של חוכמה, אבל כשהוא מגיע לעולם המעשה הוא נהיה אפס אפסים. חוזק והגבורה האמיתית, האיתנות היותר גדולה מונחת דווקא בעולם המעשה. זה סוד יצר הרע שבחוץ, אותו יצר הרע בכל רוחניותו עם כל סודותיו הגדולים בעולמות העליונים, הוא שורה כאן בעולם המעשייה. ופה הוא מתגלם בכל ההוויות הנמצאות לעינינו, ומשם הוא פועל את פעולתו. האדם יכול לזכות בכל רגע ורגע ורגע ורגע, ורגע שעבר בלי מעש, הרגע הזה מת לנצח. זה התאבדות. ראיתם פעם בן אדם זורק חיים לפח? תלכו לבתי חולים, אנשים משוועים שיבטיחו להם שבועות לחיות, ואדם יש לו שנים לחיות, הוא מבזבז, מבזבז וזורק וזורק ומבזבז ומבזבז וזורק וזורק. איפה השכל? הרי ברגעים האחרונים של חיים הוא מוכן לתת כל הון שבעולם בשביל לקנות חיים, וכל מה שהוא חסך כל ימי חייו הוא מוכן לקנות, אבל כשהוא היה חי הוא היה מוכן להשקיע שעה של חיים בשביל שכר מינימום, או 25 שקל או 30 שקלים לשעה. אדם מוכן לתת שעה של חיים בשביל 30 שקל. החיים כל כך זולים, 30 שקל לשעה. אז אנשים קונים נכסים, אוספים להם, קונסים להם הכל, וברגע אחד הם מסתלקים מכאן, אין להם כלום. מה זה בעיה כל כך להסתכל על הסיטואציה הזאת ולצייר אותה מול העיניים?
שבן אדם יום אחד יזכור לו יום המיטה. אחרי אומרים אין שום עיצה בסוף, אתה לא מצליח לגבר על יצחה, אז יזכור לו יום המיטה. מה זה יזכור לו? לא יזכיר לו, יזכור, יזכור את יום המיטה. מה הפירוש? יצייר איך הוא מת, מרגע שהוא מת, איך כולם צועקים מסביבו, איך לוקחים אותו, איך מטפלים בו, איך שוטפים אותו, מה עושים לו, קורחים אותו, מכניסים אותו, מכסים אותו, והם הולכים לשמחות מול ההנחות. המדרש בשיר השירים אומר, דודי ירד לגנו לרעות בגנים וללקוט שושנים. דודי זה הקדוש ברוך הוא, ירד לגנו זה העולם, לערוגות הבושם אלו ישראל, לרעות בגנים אלו בתי כנסת ובתי מדרשות, וללקוט שושנים זה לסלק את הצדיקים שבישראל. הגאון הרב שך זכר צדיק לברכה הוא אמר, הנוהג שבעולם, בעל הבית יורד לגינה, מלקט מתוכה את העשבים הרעים, מנקש את הפסולת, ממשאיר את הצמחים והפרחים הטובים והיפים. אבל אם רואים שבעל הבית יורד ועוקר מהגינה דווקא את הפרחים היפים ואת השושנים, זה סימן שכל הגינה מקולקלת, ואין מנוס מלעקור את הצמחים הטובים כדי להצילה. אז אפשר להבין חס ושלום מה מצב השדה שלנו. כמו שאמרו זיכרונם לברכה, קשה סילוקם של צדיקים יותר מחורבן בית המקדש, והרי בעוונותינו נאסף הצדיק. לכן חובה גדולה מוטלת עלינו להתבונן באסון הנורא, ומה השם אלוקנו שואל מעימנו בעת הזאת. הרב אליעזר בן דוד סיפר על עצמו שהיה בדרום אמריקה, פתאום עצר אותו גוי באמצע הרחוב ואמר לו, תגיד לי סליחה, אתה יהודי? אז הוא אמר לו, כן, אני יהודי. איך אתה יודע שאני יהודי? אז הוא אומר לו, אני קראתי עליכם בתנ"ך. אומר לו, מה קראת עלינו בתנ"ך? הוא אומר לו, שאתם הבנים של הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר לו, נו, ואז מה? אז הוא אומר, מה זה אז מה? אני פעם ראשונה בחיים שלי רואה את הבן של הקדוש ברוך הוא הולך ברחוב. מה זה אז מה? הוא אומר, אבל יש לי שאלה, אני גוי, כשאני הולך ברחוב, אני יודע על מה אני חושב, אני יודע על מה אני מסתכל. מעניין אותי, כשהבן של הקדוש ברוך הוא הולך ברחוב, על מה הוא חושב, על מה הוא מסתכל. אתם מבינים שאנחנו לא יודעים שאנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא? הגוי יודע מה הבן של הקדוש ברוך הוא צריך להיות, ואיך הוא צריך להתנהג, ואנחנו לא יודעים. אם נפוליאון ישן רק שעה ושאלו אותו, למה אתה ישן שעה? אתה קיסר, אתה יכול לישון הרבה יותר. הוא אמר, טיפשים, כשאני ישן אני ככל האדם, רק כשאני ער אני נפוליאון. אז עד שנהייתי נפוליאון אני אלך לישון? אז אדם זכה להיות הבן של הקדוש ברוך הוא, וכל הזמן מחפש את הכרית. אדם צריך להאמין, אם זכינו להיות הבנים של הקדוש ברוך הוא, צריך לדעת מה עושים עם זה. אמרו חכמים זכרונם לברכה, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה, ויפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. זאת אומרת, אם נאסוף את כל העידונים והתענוגים וההנאות והשמחות שהיו מהאדם הראשון עד היום, נאסוף את כל העושר של כולם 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 ביחד, וניתן את זה לבן אדם אחד בבת אחת, זה אפילו לא כמו קורת רוח של שעה אחת בעולם הבא. אנחנו אפילו לא יודעים להנות ממה שאנחנו אוכלים. הרי כל העבודה בעיניים שיש עלינו, זה בחך יש לנו בסך הכל סנטימטר שמה, שהסנטימטר הזה הוא של הטעם, ובשביל זה אתה משלם הרבה כסף. כי אחרי שזה עובר את הסנטים הזה, זה הכל אותו דבר. בטטה ופיסטוק זה אותו דבר. איך אמר הפרסי לאשתו? הכל אותו טעם. לא צריך לאכול את כל השקדים, הכל אותו טעם. שקד אחד והשני זה אותו דבר, העיקר זה טעם. בן אדם אומרים לו, תן צדקה, יש מישהו מסכן, צריך לתת לו צדקה. הוא אומר, לא, אני אין אפשרות, המצב שלי מאוד דחוק. יראו לו בשמיים אחר כך, שבאותו ערב הוא הלך למסעדה, פתח שולחן והזמין חברים. אז איך אתה אומר שאין לך? מהמעשים של הבן אדם עצמו ידונו אותו. וגם איך שהוא דן אחרים ככה ידונו אותו.
כשאדם מתבונן ביהלום, לא מסתכל בו ביער, מתבונן בו היטב היטב, לוקח זכוכית מגדלת, בוחן את הקרת, האם יש סדקים או לא, אם זה צבע צהוב או לבן ממש. איך אנחנו עושים מצוות? איך ברכת המזון שלנו? ומסתכלים על האהוב, על האהוב, ומסמנים לאהוב, ומדברים תוך כדי וככה וככה. קיבלנו חיים בשביל מה? להעמיד אותם. קיבלנו חיים בשביל לישון. בן אדם ישן 8 שעות, הוא אומר...
ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, בהשם עלינו ברחמיו ירוויח. בערב הזה יהיה להצלחה ויראת שמיים של מאור אור אהרוני בן ענת, להצלחה בעסק של בן ציון בן חנה בזלאי ומשפחתו, להצלחת מאיר חי בן יפה ועוז בן שושנה, חנה בדינה וגלית בת שושנה, דניאל יצחק בן ברדה ישוב לביתו בריא ושלם מהרה, ולפעיל שופר מאיר חי זיתון, הצלחה וברכה. לעילוי נשמת הורי היקרים וחמי מנוחתם עדן. בפרשת השבוע אנחנו שומעים שבלק מזמין את בלעם לקלל את ישראל, ובלעם אומר, אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב לא אוכל לעבור את פי השם אלוקיי. ורשי כותב, מכאן למדנו שנפשו רחבה ומחמד ממון אחרים. המשנה באבות פרק ה' אומרת, כל מי שיש לו שלושה דברים הללו מתלמידיו של אברהם אבינו, שלושה דברים אחרים מתלמידיו של בלעם הרשע, עין טובה ורוח נמוכה ונפש שפלה מתלמידיו של אברהם אבינו, עין רעה ורוח גבוהה ונפש רחבה מתלמידיו של בלעם הרשע. אם נראה שני תלמידי חכמים יראי שמיים ואין ביניהם רק הבדל דק, לאחד יש שלוש מידות טובות שמנינו, לשני יש את ההפך. ברור שיאמר שהראשון קדוש יותר מהשני, אבל הוא לא יבחין יותר מזה. אבל רב לייב חסמן זכר צדיק לברכה אומר, התנא מלמד אותנו שלא כיוון לאמת, אין ביניהם רק קדושה יתרה וחסידות מופלגה וזהו, אלא ההבדל הוא תהומי. הראשון מתלמידיו של אברהם אבינו, השני מתלמידיו של בלעם הרשע. כלומר השני לא רק חסר לו קדושה ויושר לב, אלא הוא גרוע בהרבה יותר לאין ערוך, ועם תלמידיו של בלעם הרשע הוא נמנה. נתבונן מהם שלושת המידות הללו ונבחין תלמידים של מי אנחנו. עין טובה, מה זה? רש"י מפרש, אחד שאין לו קנאה על חברו וחביב עליו כבוד חברו ככבודו, זה פירושו של רש"י. דהיינו, אין לו קנאה והכבוד של חברו חביב עליו ככבודו. הרמב״ם אומר, מה זה עין טובה? מידת ההסתפקות, שאדם מסתפק במועט. ופירוש אחד הוא, שניהם אומרים בעצם אותו דבר, כי מי שיש בו מידת ההסתפקות הוא לא מקנה באף אחד. והוסיף הרמב״ם, מידת ההסתפקות מצאנו אצל אברהם אבינו, שאמר למלך סדום, אם מחוט ועד שרוך נעל ואם אקח מכל אשר לך. וזה התכלית של ההסתפקות. למעשה היה מגיע לו את כל השלל, כי הוא ניצח את האויבים והוא לא רצה להנות מזה. ומהו ההסתפקות? שאדם מוכן להניח ממון גדול ולא יהנה ממנו אפילו בדבר מועט. רוח נמוכה,
פרש רש"י, ענב ושפל ברך. וכן פרש הרמב״ם, רוח נמוכה זו ענבה יתרה. אז מתלמידי אברהם, עין טובה, אין לו קנאה באחרים, מכבד אותם ומסתפק במועט, מניח ממון גדול ולא רוצה להנות, זה עין טובה. ורוח נמוכה זה ענב ושפל ברך עם ענבה יתרה. מה זה נפש שפלה? רש"י מפרש, משפיל עצמו בין האנשים ומעורב ביניהם ואינו גס רוח. זאת אומרת, אדם שאין לו גאווה אלא הוא מתמזג עם כולם, מעורב בין הבריות, וכמו שאומרים היום, מדבר בגובה העיניים. אלה המידות הטובות. במידות הרעות, עין רעה, הרמב״ם מפרש, זו החריצות לקנות ממון. לא יאומן כי יסופר. מי שחרוץ לקנות ממון, זה מידה רעה שנקראת עין רעה. כמו בלעם הרשע, שבא מארם נהריים עד למואב בעבור ממון שנזכר לקלל את ישראל, מעיראק עד ירדן, הוא מוכן לרכב על חמור בשביל להגיע שיהיה לו כסף לקלל את הבנים של הקדוש ברוך הוא, כשהוא נביא שיודע דעת עליון, איך יכול ללכת לקלל את הבנים של הקדוש ברוך הוא? איך הוא יצא מזה חי? אבל תאוות הבצע מושכת אותו כברת דרך כדי להגיע לשם. זה נקרא עין רעה. מי שזריז לקנות ממון עינו רעה, ומתלמידי בלעם. על מה מדובר? שאדם משיג ממון לא כשר? לא. מדובר שאדם לא לוקח פרוטה משל השני שלא כדין, וכל ההון יבוא בניקיון כפיים. בכל זאת הוא יכול להימנות על תלמידי בלעם, כיוון שהוא חרוץ לקנות ממון. הרמב״ם בהלכות תשובה אומר שיש דברים שהאדם צריך לחזור עליהם בתשובה והם קשים מאוד, אומר, כמו רדיפת הממון. אחד מן הדברים שקשה לאדם, יש לו מנה, רוצה 200. אז זה צריך לדעת שזה נקרא עין רעה. מי בעל לב לא יזדעזע ולא יחרד לנפשו כשהוא שומע שאם הוא חרוץ לקנות ממון ולצבור הון וממון כשר בתכלית, נקרא מתלמידיו של בלעם הרשע ויורד לבאר שחת. מפה רואים כמה אנחנו רחוקים מדעת תורה. אצלנו, בעינינו, אדם שתוקף אותו בולמוס תאוות הממון ורודף אחריו בכל כוחו, מראים עליו באצבע, משתבחים בו ואומרים, קחו מוסר מזה כמה הוא חרוץ, תראו כמה הוא בעל אמביציה שלא צריך להתעצל. וזה זריז ונזכר, ככה אנחנו נגיד, אבל זה ההפך, ההפך מן הדעת האמיתית של התורה, וזו שכלות גמורה, שהרמזונותיו של האדם קצובים לו, וההשתדלות לא מביאה אגורה אחת יותר. ובמקום להתעונן ולבכות מרה,
על אובדן נפש יקרה שמת בחצי ימה ויורש גיהנום, אנחנו עוד שמחים שהאדם הזה הצליח לצבור הרבה ממון. יש הרבה שעוד מקנאים בו, והקנאה הזאת אומרת שיש לו גם עין רעה. נו, אומר רבי לייב חסמן בעל אור יהל, אני הולך רכיל מגלה לכם סוד עכשיו. מי מאיתנו לא מתאווה לממון כשר? מה הבעיה עם ממון כשר? האם מישהו חושד את עצמו שיש לו עין של בלעם, עין רעה? אבל אדרבה, שינסה להסביר את הרמב״ם אחרת אם יוכל. אם כן, אין לנו אלא להיכנע בפני האמת, להתבייש, להודות ולשוב בתשובה מהנקודה הזאת של עין רעה, שזה רדיפה בחריצות אחר ממון. עד כמה היא חמורה חמדת הממון אם לא עוקרים אותה עם לבת האדם עד הרגע האחרון? הרב לופיאן זכר צדיק לברכה סיפר, אדם נכבד בעל מעלות רבות, אולם כשהוא מגיע למידה של חמדת הממון מאבד את כל הנכבדות שלו. בכלל גדול הוא, כל מידה רעה שבאדם, אם אינו עמל לשרש אותה, הרי מתלווה עמו עד הקבר. והנה הוא מספר שאדם חלה ונטה למות, ובאו חבריו להיפרד ממנו ברגעים האחרונים, וראו שהוא לוחש משהו, היטו את אוזנם ושמעו אותו אומר, רצוני לומר לכם דבר שתלמדו ממנו מוסר. אני מרגיש שקיצי קרב, ועוד מעט ואינני. בכל זאת, אם אחד מכם ייתן לי כעת כסף, אני מרגיש בעצמי שלא אמנע מלהושיט את ידי ואקח את הכסף ואשים אותו תחת תקרית. עד כדי כך שולטת חמדת הממון. רבע שעה לאחר מכן הוא נפטר. אבל הוא היה כנה ואמיתי להגיד את האמת שהוא הרגיש באותו רגע. כי המידות מלוות את האדם לקבר, והוא גם חי איתם לאחר מכן. וזה חלק מהייסורים הגדולים, שבעולם האמת הוא לא ימצא למלא את תאוותיו. אבל יש קושיה מדהימה. אומר בלעם, אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי השם אלוקיי. זה שבח, לא? אם הוא אומר שאפילו אם יתנו לו בית מלא כסף וזהב, הוא לא יכול לעבור על דבר השם, זה מעלה גדולה, לא? אבל רש"י מה כתב עליו? למדנו שנפשו רחבה ומחמד ממון אחרים. אמר, ראוי לו לבלק ליתן לי כל כסף וזהב שלו. אם אני בא לחסל את עם ישראל שמפריע לו, מטריד אותו, שווה לו לשלם את כל כספו ועונו. אבל יש קושיה מדהימה במסכת אבות בפרק ו' משנה שלישית. מסופר על רבי יוסי בן קיסמה, שפגש אותו אדם בדרך ואמר לו, רבי, רצונך שתדור עמנו במקומנו ואני אתן לך 1,000 דינרי זהב ואבנים טובות ומרגליות? אמרתי לו, בני, אם אתה נותן לי כל כסף וזהב ואבנים טובות ומרגליות שבעולם,
איני דר אלא במקום תורה. בוודאי שלא נאמר על רבי יוסף בן קיסמא שיש לו נפש רחבה כמו בלעם. אבל מדוע על בלעם דרשו שנפשו רחבה? אפילו שהוא ביקש רק אם ייתן לי מלוא ביתו. ורבי יוסף בן קיסמא אמר, כל כסף וזהב, אבנים טובות ומרגליות שבעולם, אז למה עליו לא אומרים שיש לו נפש רחבה ולבלעם אומרים כן? אחד שמבקש מלוא בית, כסף וזהב, ואחד אומר כל העולם כולו מלא כסף וזהב, מי אמר יותר? השני, לא. למה לא אומרים שנפשו רחבה? למה על בלעם כן? מה רבי יוסף בן קיסמא לא? מה, בגלל שזה גוי וזה יהודי? תשמעו דברים מדהימים. נאמרו בזה כמה באורים. במדרש תלפיות בענף בלעם מביא את הקושיה הזאת מהתוספות, ותרצו שם. התשובה של בלעם שונה משל רבי יוסף בן קיסמא. בלעם אמר דבר שיכול להיות במציאות. למלא בית בכסף וזהב זה הדבר המציאותי, אפשר למלא. אבל רבי יוסף בן קיסמא אמר כל כסף וזהב שבעולם, זה דבר שלא שייך במציאות. מי יוכל למצוא את כל הכסף וזהב שבעולם ולצבור אותו במקום אחד? אלא בוודאי כוונתו הייתה לומר לאותו האיש שאמר לו שייתן לו 1,000 דינרים של כסף זהב ואבנים טובות ומרגליות, כוונתו לומר לו, כשם שאתה אין בידך לקיים ולתת לי את כל מה שאמרת, כך אני לא רוצה לדור כי אם במקום של תורה. זאת אומרת, אתה הפלגת ואמרת שתיתן לי 1,000 דינרים וזה וזה וזה, אז אני אומר לך גם תביא את כל העולם כולו, לא יעזור לך שום דבר, אני רק במקום של תורה. זאת אומרת, זו הייתה הפרזה ולא כוונה על מנת לקבל. טעם שני זה ש רבי יוסף בן קיסמא הציעו לו כסף והוא דחה את הכסף, בעוד שבלעם לא הציעו לו כסף, הציעו לו כבוד והוא דיבר על כסף. אז רואים שהעין שלו הייתה רעה והנפש שלו רחבה. ובספר דברי מעריץ תרץ שמה, בלעם אמר, אם ייתן לי בלק מלוא ביתו לא אוכל. משמע, אם הוא ייתן לי מלוא ביתו כסף זהב, לא אוכל לעבור על דבר השם. אבל אם הוא ייתן לי יותר מביתו כסף זהב, אני מוכן לעבור. אם זה יהיה כמות קטנה כזאת של מלוא ביתו, לא שווה לי, לא משתלם לעבור על דבר השם. אבל מה הוא משמיע לו? אם ייתן לו יותר, הוא יהיה מוכן. אבל רבי יוסף בן קיסמא אמר, אפילו אם תיתן לי כל כסף זהב ואבנים טובות ומרגליות שבעולם, אני לא דר רק במקום של תורה. זאת אומרת, כל כסף בעולם לא יפתה אותי מלדור רק במקום של תורה. עוד דבר, יש הבדל נוסף. אצל בלעם כתוב, אם ייתן לי בלק מלוא ביתו, מלוא ביתו. למה אתה מזכיר את הבית של בלק? לכן רש"י דייק שהוא מחמד ממון של אחרים. הוא לא אומר, אם תיתן לי בית מלא כסף זהב, אלא אם ייתן לי בלק מלוא ביתו דווקא.
העין שלו גם צרה על הבית של בלק. אבל רבי יוסף בן קיסמא הזכיר באופן סתמי, אם תיתן לי כל כסף זהב שבעולם לא שייך לאף אחד, לך תביא את המחצבים של הכסף הזהב מכל העולם. אלא מכאן רואים שפליטת פיו של בלק, של בלעם, גילתה בדיוק את תוכנו ואת המידות הרעות שיש בו. זאת אומרת, אנחנו רואים כמה גנאי יש ברדיפת הממון. ומה עושים רוב האנשים בחייהם בעולם? רק מחפשים לשפר את מצבם הכלכלי, וכל הזמן דואגים סביב הדבר הזה. כמעט ואין אנשים שחרדים על דבר השם למלא את אוצרותיהם הרוחניים כדי שיגיעו לעולם האמת עשירים באמת. שהרי כולנו יודעים שנניח פה את כל הממון ואת כל הרכוש, את הקרקעות והעסקים וכל מה שיש, הכל נשאיר פה, וזה עבודה לריק לאחרים רק. אבל המילוי האמיתי זה מילוי הזמן בתורה ובמצוות ובחסדים. על זה האנשים לא משקיעים מעט מזער מה שהם שואפים להשקיע בשביל למצוא פרוטות נוספות. ובאמת, גם אם לא יתרח האדם מאומה, כל מה שמגיע אליו יגיע אליו, ירצה או לא ירצה. בכל דרך אין לקדוש ברוך הוא מגבלה מהכן לתת לאדם את מה שמגיע לו, אבל מה שמגיע לו יגיע לו. כמו שהאוויר מגיע אליך לחיות, השמיעה מגיעה לאוזניך, הראייה בעיניך, הלב שלך פועם, כל האיברים שלך מתוקתקים, כן? הכל עובד, הכל בסדר. מי דאג לזה? לא אתה. אתה לא מביא את הראייה לעיניך, ואתה לא מביא את השמיעה, ולא את החיות, שום דבר. אתה תלוי הכל בדעת השם, והשם נותן לך. אז איך הוא לא ייתן לך מזון? איך הוא לא ייתן לך פרנסה? איך הוא לא ייתן לך כלכלה? אלא בגלל שהרעותי מעשיי, כי פחתי פרנסתי. אם אדם שואל, אז למה אין לי? למה לא יש? הרעות המעשיך, לכן כיפחת פרנסתך. אבל הוא יותר רשע בני, איך הוא מקבל? זה בדיוק. הוא מקבל שכרו פה, ועונשו מושלם שם, ואתה עוד יש לך צ'אנס. לכן על ידי זה שממעטים לך, כדי שתתבונן, מה הסיבה שאתה לא מקבל מה שאתה חושב שראוי לך לקבל. עוד דבר צריך לדעת, מדוע דרשו גנות בבלעם? הרי הוא אמר שהוא לא מוכן לעבור על דבר השם, אז למה תופסים רק את החלק הזה שהוא אומר, אם ייתן לי בלק מלא ביתו כסף זהב, לא אוכל לעבור את דבר השם? למה תופסים את החלק הראשון שהוא דיבר על הכסף, ולא תופסים את החלק האחרון ואומרים, תשמע, אפילו אם ייתנו לו כל כך הרבה כסף, הוא לא יעבור על דבר השם? למה רואים את השלילי, לא רואים את החיובי? מובא בספרים אודות אדם אחד שיצא בהתלהבות מופלגת מחוץ לדרך הטבע לעשות מצווה. אמר עליו צדיק אחד, זה ההתלהבות הזאת הגדולה שלו לקיים את המצווה הזאת, מעשה שטן. למה? כי ליצר הטוב אין כוח כזה גדול להלהיב באופן מופרז. לעבירות אנשים קופצים, משתוללים, הכל, רק שומעים שיש סיבה למסיבה, איזה עושר. אבל בדרך כלל שומרים לאדם מצווה,
הוא עייף, הוא יגע, כן, אני מוכן, נראה, וכולי, הכל הולך לאט, יצר הטוב, אין לו את הכוחות להלהיב ולהקפיץ את הבן אדם, כמו יצר הרע. לכן כשרואים אדם שהוא נלהב יתר על המידה למצווה, סיכוי גדול שזה מהשטן. ככה אצל בלעם. בלעם ויתר כל כך מהר על כל העושר של בלק, זה סימן שזה מעשה שטן. זה סימן שהוא מחמד ממון אחרים, ולא זורק את הכסף כל כך מהר. הפוך, הוא רומז שזה לא מספיק. מאיפה לומדים? מה התלהבות? פתאום בן אדם בטר על אוצרות כאלה גדולים. זה סימן מעשה שטן. וכך יש לבאר את המעשה שרבי יוסף בן קיסמא, שדחה את אותו אדם שהציע לו 1,000 דינרי זהב, ואמר לו, אם תיתן לי כל כסף זהב שבעולם, אני לא מוכן לדור רק במקום של תורה. למה הוא דחה אותו מיד ולא שאל אותו מאומה? למה רבי יוסף בן קיסמא לא שאל אותו אם המקום שהוא לוקח אותו לשם זה מקום של תורה? למה אתה מוותר על כל כך הרבה כסף? מה אמרת? שאתה לא יודע רק במקום של תורה? מאיפה אתה יודע? אולי שם זה מקום של תורה. תשאל אותו, איפה אתה גר? אולי הוא גר בבני ברק. למה אתה לא שואל? אלא כיוון שהפריז אותו אדם על המידה ואמר, אתן לך 1,000 דינרים של כסף וזהב, אבנים טובות ומרגליות, זה משמע שזה מעשה שטן. מי מחלק כל כך, כל כך הרבה כסף? כי אם באמת היו במקום שהוא גר בני תורה, בשורש הדבר היה מעצת היצר הטוב, אז הוא לא היה מתלהב כל כך לתת כל כך הרבה כסף ולהבטיח לעוד תלמיד חכם אחד שיבוא לדור בעיר. הבנתם את הרעיון? הרעיון, אם המקום שם יש מלא אנשים שלומדים תורה, אז מאיפה תבוא התלהבות הגדולה הזאת לצרף עוד תלמיד חכם אחד לשם באלפי אלפים דינרים במרגליות? אלא זה סימן שהמקום ריק ואין שם. וההתלהבות הזאת, אם היא הייתה התלהבות, היא התלהבות של השטן. מסופר על הגאון רבי מאיר פלוצקי, זכר צדיק וברכה, בעל הכלי חמדה, שבעיירות רבות בחוץ לארץ הציעו לו משרה של רבנות תמורת תשלום הגון של $1,000, והוא לא נענה להם. מה הוא הסביר בסירוב שלו? הוא סיפר את הסיפור של רבי יוסף בן קיסמא, והוא שאל את השאלה, מניין הוא ידע שהמקום שהציעו לו זה לא מקום של תורה? אלא הוא אמר, לומדים את זה מספר חובת הלבבות של רבנו בחיר, שדברים שהם הכרחיים לחיי האדם קיימים בשפע בעולם. מה הכרחי לאדם? אוויר. אז אוויר יש בכל מקום, כל דבר הכרחי מצוי בעולם ובחינם. אוי ואבוי אם היה אוויר עולה כסף. מי שלא לו כסף, האמת. אז השם נתן אוויר בלי הגבלה, חינם. מים, לחם, מצוי בשפע. למה זה הכרחי לקיום האדם? כדי שיוכל לחיות במידת ימיו שנגזרו לו. על פי היסוד הזה הבין רבי יוסף בן קיסמא, אם האדם הזה מציע לו הון רב תמורת מגורים לגור שם בעירו, על כורחך שהתורה שם לא נחשבת באותו מקום
כדבר הכרחי. אחרת לא צריך היה לשלם על זה כל כך ביוקר. אם זה דבר הכרחי, אז מי משלם על דבר הכרחי? על אוויר משלמים? לא, למה? כי זה הכרחי מאוד. מים זה הכרחי? כן. אם לא מקורות, מי משלם מים? בשוויץ לא משלמים מים. כל דבר שהוא הכרחי, לא משלמים עליו. או מחירו מועט, כי אחרת אפשר להתקיים. אז אם הוא מציע כל כך הרבה כסף, משמע שאצלהם אין בני תורה. כי אם זה היה הכרחי, זה היה בזיל הזול. ולא היו מציעים לו שכר כזה. מפה הוא ידע, רבי יוסף בן קיסמא, שבעיר שלו, שהוא רוצה לגרור אותו אליה, אין שום תלמיד חכם. תראו את החוכמה של חכמי התורה. ובנותן טעם נביא סיפור אחד לסיום. עגלון תמים ופשוט התגורר בעיירה, בתדיר היה מפתה אותו הכומר בכל מיני תחבולות ומשכנע אותו שישתמד, אבל תמיד היה דוחה אותו. לימים נודע לכומר שהעגלון נקלע למצב דחוק מאוד בפרנסה, והחליט שזו שעת הכושר, ובוודאי יצליח לשכנע אותו להמיר את דתו. בא אליו והציע לו 100 רובל להמיר את דתו. ענה לו העגלון, עכשיו ודאי שאני לא אמיר את דתי. התפלא הכומר, שאל אותו למה. אמר לו, תשמע, אני אמנם בור, עם הארץ ועגלון פשוט, אבל אני מבין בהלכות עגלונים ואני בקי בזה היטב. גם אבא שלי היה עגלון והוא לימד אותי כך כלל. בני, אם יבוא אליך עגלון ויציע לך להחליף את הסוס שלו בסוס שלך וייתן לך גם תמורה עבור זה, הוא אומר לך בוא נחליף בסוסים ואני גם מוסיף לך, דע לך שהסוס שלו גרוע משלך, ושלך הסוס משובח, שהרי לא לשווא ומפזר את כספו. אז אם בא כומר ורוצה לפתות את היהודי להמיר את דתו ועוד מוסיף לו כסף שיסכים, משמע שהסוס שלו לא שווה שום דבר, מה שהוא הולך למכור לו לא שווה שום דבר. ככה גם מי שמתלהב יתר על המידה, אם הוא מתלהב על דבר מסוים, מרבה בשכנוע כמו המיסיונרים ונותן גם תמורה, מבטיח שהוא ייתן הרבה כסף רק תמיר את הדת, יש לברר את העניין, וזה מעורר חשדות וטעון בדיקה גדולה. אז מפה אנחנו רואים רבותיי, שאם אדם רוצה לבדוק למי הוא שייך, לאברהם אבינו או לבלעם, לפני השיעור הזה אף אחד לא אומר שהוא חס ושלום שייך לתלמידים של בלעם, מה לא ולהם? אבל זה מה שכתוב ברמב"ם מפורש. מי שיש לו זריזות וחריצות לממון, יש לו עין רעה, והוא גם קנאי. כי חלק מהדברים שנותנים לאדם להיות חרוץ, כי הוא רואה את חברו משיג אותו, בעל הישגים, והוא רוצה גם כן לא להיות נחות ממנו. אז זה נובע מקנאה, והחריצות מראה על עין רעה. לכן אדם צריך להיזהר, כי על זה צריך לעשות תשובה
כי אין אדם מת וחצי תאוותו בידו, ואם אדם חושב שימלא כל סיפוקו, אז זה רק כמו השוטה מים מלוחים, שהוא יצמא יותר, ככל שישתה יותר. נראה לכם שהשיחה שאמרתי כרגע לא כל כך נוגעת עליכם, נכון? כי אתם לא כאלה שרצים אחרי הכסף מאוד מאוד. אבל אם היו מציעים לכם משהו יותר טוב ממה שיש לכם היום, בשתי ידיים הייתם לוקחים את זה. ואם היו אומרים שהצעה הכספית שתקבלו, היא תהיה יותר גבוהה מה שאתם מקבלים, אבל תהיה ברחוק מן הבית, לא יפריע לכם, העיקר שיהיה יותר כסף. ואם יגידו לכם שיוסיפו עוד, אבל תצטרכו להתאמץ יותר, נו, מוכנים להתאמץ, העיקר שיהיה עוד. אם כבר הגענו ל-15,000 שקל, למה לא? ואם יגידו לכם עוד כמה דברים שהמלאכה קצת בזויה, אבל מקבלים 20,000 שקל, אז גם בזויה, גם רחוק, גם עם מאמץ, 20,000 שקל, כדאי. ואם יגידו לכם שאם אתם נוסעים לחוץ לארץ לתקופה של חודש, אתם יכולים לקבל 20,000 דולר, אז אתם עוזבים את האישה והילדים עם חיוכים, עם חיוכים, ואומרים אל תדאגי, החודש יעבור מהר ואני אחזור עם 10 משכורות במקום לעבוד 10 חודשים, יהיה לי ככה. ואם יוסיפו לכם עוד, אתם גם תעזבו את האישה בסוף, וכן הלאה. זאת אומרת, הבן אדם כשאין לו, בסדר, אין, אז הוא משחק אותה, מה אני רודף אחרי זה, מספיק לי. אבל אם תבוא הצעה אמיתית, לא אחרת, ויגידו לך, הנה, אני נותן לך מתחייב, חותם לך הסכם, וכו' וכו', קח מפרעה, אתה חוזר הביתה, משכנע את האישה כל היום וכל הלילה, עד שהיא תסכים, כי אתה רואה בזה הצלחה. נמצא שזה מה שלמדנו. אבל אם בן אדם אומר לא, אני עושה השתדלות, יש צדיקים גמורים וחסידים אמיתיים שלא עושים כלום, הוא בוטח בשם, הוא לא מעניין אותו בכלל, הוא יישב פה, יישב שם, הוא יקבל את הכסף, הוא לא ימות מרעב, זהו בטוח. אבל אדם עושה השתדלות, אז זה טוב מאוד שהוא עושה השתדלות, נגיד. ואם הוא עושה את ההשתדלות, אז לכאורה מספיק לו ההשתדלות, אז למה אתה מחפש עוד השתדלות? הרי אתה לא תביא יותר כסף ממה שהקדוש ברוך הוא קצב לך בראש השנה. הרי מזונותיו של האדם קצובים לו. קשה לך לעכל את זה, קשה לך להאמין בזה, כי אתה מאמין שכוחי ועוצם ידי עושה לי את החיל הזה. עובדה, אני הולך לעבוד, יש משכורת, לא הולך לעבוד, אין משכורת, ככה אתה אומר. אבל מה תגיד עם כל אלה שלא עובדים וכן יש להם אוכל? מה תגיד עם אלה שבעלי חובות וכן יש להם אוכל? מה תגיד על אלה ששוכבים בבתי חולים תקופות ארוכות ועדיין יש להם אוכל? אז איך זה מסתדר? כי הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד לפי מצבו, אבל לתת הוא נותן. אם הוא יגזור שאדם ימות ברעב, ואין הרבה כאלה אנשים בארץ, ברוך השם, אין כאלה, אז אם הוא יגזור שהוא ימות מרעב, לא יעזור לו, גם אם הוא יהיה רוטשילד. רוטשילד נכנס לכספת ומת ליד הכסף, הסגרה עליו הדלת. אז אפשר למות עשיר הכי גדול ברעב. אבל אם אתה לא רוטשילד, ואתה לא מתוכנן למות מרעב, אז אתה לא תמות. אולי יהיה לך דוחק פרנסה, לא יהיה לך את כל מה שאתה חולם, אבל אתה לא תמות מרעב. לא אתה, לא אשתך, לא הילדים, לא כלום. אז לכן צריך לראות ולבדוק תמיד האדם את מידותיו. כי המידות של הבן אדם זה המהות שלו. למדנו בשיעור אחרון שרשעים אפילו על פתחה של גיהנום אינם חוזרים בתשובה. אתם יודעים למה? כי זה המידות שלהם. הם הפכו להיות מה שהם, הם הפכו להיות רשעים ממש, לא רשעים במקרה בגלל אילוצים, המהות שלהם הפכה להיות רשעים. הם רואים את הגיהנום, את האש, הם יודעים שעוד רגע הם נשרפים לגמרי, והם לא חוזרים בתשובה ולא מתחרטים ולא שום דבר. אתם יכולים להאמין דבר כזה?
קשה להאמין, נכון? קשה להאמין. אבל זה המצב. אתם יודעים, אונקלוס הגר שרצה להתגייר, אז הוא בדק את התורה והכל, ובסוף הוא עשה עוד בדיקה אחת. הוא העלה באוב את בלעם הרשע, העלה אותו באוב, ושאל אותו, תגיד לי, אתה נמצא שם, מי הכי חשוב שם למעלה? מי הכי חשוב? אמר לו, ישראל. אמר לו, מה אתה אומר? אני אדבק בהם? אני אתגייר? אמר לו, לא תדרוש שלומם בטובתם כל הימים. אל תתקרב אליהם. איך אתה יכול להגיד כזה דבר אם אתה בעצמך נמצא בעולם האמת ואומר את האמת שישראל הכי חשובים בעולם העליון, אז איך אתה נותן עצה מטומטמת כזאת לא לדרוש שלומם בטובתם, לא לדבק בהם? כי בלעם הוא רשע, ורשע נשאר רשע אפילו שהוא נמצא בתוך הגיהנום. ובמה הוא נידון? בשכבת זרע רותחת. וכשדיבר איתו אונקלוס הגר, אתם יודעים כמה זמן עבר מאז שהוא כבר נמצא בגיהנום? 1200 שנה. והוא שמה בתוך הבלה בלה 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 1200 שנה, ומה הוא אומר? לא תדרוש שלומם בטובתם. כי אדם כשקנה מידות רעות, זה הוא הופך להיות חתיכה של איסור, חתיכה של רשע, והוא ימות ככה. הגוף ייפרד, אבל הנשמה שלו היא נשמה של רשע, בלעם הרשע. והוא נשאר בתוך הגיהנום, בתוך הג'יפה, הוא נשאר רשע בדיוק כמו שהיה כאן. אז זה מפחיד. אם אדם לא מתקן את המידות שלו, אם אדם לא דואג ללמוד מוסר ולתקן את מידותיו, אוי ואבוי מה מחכה לו, לא רק בעולם הזה, גם לעולם הבא. לכן חובה על כל יהודי ויהודייה לשמוע מוסר, ללמוד מוסר, שלא יעבור יום אחד בלי שעה אחת לפחות מוסר. זה לפחות יחזיק לו אותו יום. איך שאתה קם מהספר, לפחות אתה תזכור את זה לכמה שעות עד שתלך לישון, הרווחת את היום. מחר תלמד עוד משהו, עוד מוסר, יצטרף לקודם, יהיה לך עוד חיזוק להחזיק, שלא ליפול, לא להתמוטט, לא להימשך אחרי היצר הרע. כי יש לו הצעות מפתות, כל רגע בעם רעיונות, בדרך כלל הוא לא מגשים אותם, הוא רק נותן את הרעיונות שתימשך אחריו. בסוף הוא מבטל לך את התוכניות ואתה חוזר בחזרה כריח, אין לך שום דבר. אבל אם אדם יהיה פיקח ויקפיד שעה אחת ביום ללמוד מוסר, אשרה ואשרה חלקו, אפשר שהוא יצא מן העולם הזה ולא יקרא רשע, ולא יצטרך להיות חס ושלום בגיהנום. לכן מהפרשה הזאת של בלעם יש המון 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 מה ללמוד. יש עוד דבר אחד, שאנשים יש להם מידות רעות. מה המידה רעה? שהם תמיד מחשיבים את עצמם יותר מאחרים. לא נראה לכם, נכון? אבל תסתכלו איך אתם מביטים על כל בן אדם. אם אתה גבוה, אתה מסתכל על השני, הוא נמוך ממני. אם אתה לבוש יפה, אתה אומר, הוא לבוש סמרטוטים. אם אתה נראה טוב, והוא נראה ככה, אתה אומר, הוא מכוער קצת. אם יש לך חגורה עור אמיתי, והוא יש לו מפלסטיק, אתה קולט את זה ישר. אם הנעליים שלו מרופתות ושלך די חדשות, אתה כבר מרגיש שאתה מעליו. בקיצור, אדם בוחן את השני תמיד, והוא מעביר עליו סריקה במה הוא יותר טוב ממנו, קודם כל שהוא מביט עליו. כל הנתונים נכנסים למאגר, ואז הוא מתחיל להחשיב את עצמו איזה יתרון יש לו וכו' וכו' וכו'. איי איי איי, פעם אחת הייתה אספה של גבירים, אנשים חשובים, והיה שם ויכוח
הרב היה שם והם מתווכחים, ואחד אומר אני מיוחס יותר ממך, אבא שלי היה אינסטלטור חשוב, והשני אומר לו אבא שלי היה רב גדול, וזה אומר אבא שלי היה ככה, וזה אומר סבא שלי היה ככה, ואתה יודע מי המשפחה שלי, וכל אחד אומר מה שאומר. נו, אחרי שגמרו לומר כל מה שאומרו, הרב אמר להם תפסיקו, די, עד כאן, עד כאן. אני רוצה להגיד לכם דבר תורה, אני רוצה להגיד לכם. אמר להם תשמעו, יום אחד הסוס והחמור באו בטענות, באו בטענות לקדוש ברוך הוא, אמרו לו ריבונו של עולם, למה אנחנו שונים מכל הבהמות? לנו יש אדון, לבהמות האחרות, לחיות האחרות אין אדון. אנחנו מתי שרוצה האדון, באמצע הלילה רוצה לרכב, מוציא אותי הסוס, רוכב עליי והכל. חמור אומר, מתי שאדון רוצה, שם עליי מסע, יאללה, סע. ותוקע אותי עם המסע, לא מוריד, לא פורק מעליי, לא שום דבר. ומתי שהוא רוצה, עושה במה שרוצה. וגם, לא נתת לנו פה לדבר, לפחות תן לנו פה לדבר, שנוכל להגיד לו שכואב לנו, שהוא מענה אותנו, שייתן לישון קצת, רק עכשיו עוד לא נרדמנו, כבר הוא לוקח אותנו. תן לדבר. ולפעמים הוא מצליף לנו על הגב, בדיוק איפה שהמסע היה קודם, שזה עוד יותר כואב. ואנחנו לא יכולים להגיד לו, מין לא, הוא לא מבין, אין לנו דיבור. תן לדבר. נו, והקדוש ברוך הוא הסכים ואמר, יאללה, חמור, אני אתן לך לדבר. ופתח את פי האתון. והאתון דיברה. במה היא דיברה ישר? במקום להגיד מה כואב לה, ומה היא רוצה, ומה היא לא רוצה שיעשו לה, במקום כל הטענות שהיא טענה, מה היא אמרה? אמרה לבלעם, הלא אנוכי אתונך, אשר רחבת עליי מעודי. התחילה לדבר על היחוס שלה. אתה יודע מי אני? אני אתון שאתה רחבת עליי מעודי. אמר, טוב, די, אני סותם את הפה לכל החמורים, כל הסוסים, חבר על הדיבורים. רק נתנו להם לדבר, כל אחד התחיל לדבר על היחוס שלו. וככה הוא הסביר לטיפשים האלה, הגבירים שדיברו על היחוס שלהם, שהם בדיוק כמו הסוסים והחמורים, שמדברים על יחוס. זאת אומרת, המידות, המידות, הבעיה של בני האדם זה המידות. אם בן אדם לא מתקן את המידות, הוא לא מבין אפילו שהוא דומה לבהמות. אז צריך לעבוד על זה, ובשביל לעבוד על זה צריך ללמוד הרבה, הרבה, הרבה מוסר. הרבה, הרבה מוסר. הרי האתון של בלעם היא לימדה אותו מוסר. ואמרה לו, למה הקיטני זה שלוש רגלים? היא לימדה אותו מוסר. ובגלל שהוא לא היה רגיל למוסר, הוא לא קלט בכלל את המסר. והוא לא ראה אפילו מלאך שעומד מולו. מרוב שהוא שקוע בכסף, כמה כסף יהיה לו מהכללות שהוא הולך לקלן. אז רואים אדם שנמצא ברום המדרגה. שווה, שווה למשה רבנו, שווה, שווה. שווה במדרגה הנבואית, שווה. ולמרות זאת, תמה שבתמאים, שפל שבשפלים. אתם יודעים למה? כי אם השורש לא טוב, המידות לא טובות, אז ככל שיתנו לך מעלה יותר, אז יתנפחו גם המידות הרעות. בדיוק אותו דבר. ואם המידות שלך טובות, אז יתנפחו המידות הטובות. משה זכה לנבואה, אבל הוא היה ענב מכל האדם, אז הוא היה שיא ענבה. ובלעם נתנו לו את הנבואה, אז הוא נהיה שיא הגאווה והשפלות. כי ככל שאתה תופח, תופח איתך מה שאתה. ואם אתה לא עוקר מידות רעות שיש בכל אדם מעצם יצירתו, כי יצר לב האדם רע מנעוריו, אם לא תעקור את זה ותשרש את זה, לעקור את זה לגמרי מן השורש, אתה תתפתח עם זה ואתה תהיה יותר בעל גאווה, יותר חשוב בעיניך, יותר מחשיב את עצמך ביחס לאחרים. ככה זה יהיה.
לכן חייב אדם לעבוד כל הזמן עם מוסר צמוד, בשביל שיוכל לתקן את עצמו. ירוויח בעולם הזה, ויזכה לעולם הבא, אמן ואמן. למי שיש שאלות, בבקשה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. תן לו בבקשה. אני אומר לך את החסד הזה כלי חסות ולהבין אותם לרשי. יש טעות בפסוקים שאומרים ששמע ישראל הוא שלישי. לפי הרי התורה כולה ניתנה ברמזים. על פי הראש יש על ראשנו צעיר שמשין. שמע ישראל הקצר, שמע ישראל הארוך. למה יש ביניהם, שאם התורה ניתנה ברמזים, יש ביניהם מחלוקת ששמע ישראל רוצה להיות ראשון ולא האחרון? זה הסבר? התפילין של רש"י ורבנו תם ניתנו מהר סיני, ככה אומר הארי הקדוש. שתי השיטות האלה הן שתי שיטות שנצרכות והן משלימות זו את זו. כן, אבל נתנו ברמז. הרי שמיין זה ראשון, שמיין זה שני. לא משנה. החצי, וזה הזה. אם נלך לפי התורה ולפי הקלף ולפי הסידור של שחרית, שמע ישראל יוצא עוד ראשון ולא האחרון. נכון. נו. אז יש סוד בזה, למה צריך לכתוב כך ולכתוב כך. פה לא מדובר ביסוד, פה מדובר ברמז. כל אותו נותן ברמז. תקרא לזה רמז, אבל הנקודה היא שצריך את שתי השיטות האלה. אז מה השיטה הנכונה? אני רוצה להבין למה. שתיהם צריכים אותם. שתיהם צריכים אותם. לכן יש כאלה שלובשים שני תפילין בבת אחת. יש כאלה אחד אחרי השני. אז לצערי אני לא מקבל את זה. לא נורא. אם אני הכי פי הרמזים, אני לא מקבל את זה. לא נורא. טוב, ביי. ביי. כן. תן לבחור לידו. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. קודם כל אני רוצה לומר שזה מחמם את הלב לראות את האולמות עוד פעם מתמלאים. ידענו גם תקופות פחות טובות עם הרב, וכאבנו כאב אמיתי, איך על שטויות, כמו שהרב אמר, מוחקים אדם, מוחקים את התורה, מבלבלים ציבור שלם, של חוזרים בתשובה, של אנשים שרוצים להתקרב, באמת כאב גדול. בעזרת השם מרצון שמכאן נדע רק דברים טובים, והכוח ימשיך לעלות מעלה-מעלה, ולפרוץ קדימה, שבעזרת השם נזכה לגאולה בקרוב. אמן. רציתי לשאול בעניין הכשרות. אני שמעתי את כל ההרצאות של הרב בנושא, כולל של אדמור מעלמין והרב רבין, ואבא שלי הוא כבר 35, אולי יותר שנים, מנהל מחלקת פירוקים ואריזה במשחטת אוף קורפו בשער הנגב. והצגתי בפניו את הדברים של הרב, ושאלתי אותו מה הוא אומר, והאם כצעקתה. והוא אמר לי, תשמע, יש בעיות, אבל קשה לתפוס בשכל שזה עד כדי כך. זאת אומרת שאנשים ילכו, אנשים גדולים, חשוב לציין, ילכו ויעשו מעשים כל כך נוראיים בבשר של היהדות. זה לא סעיפים נידחים בשולחן ארוך, זה כולנו יודעים ונתמתם בם, דברים חמורים מאוד, מי שקרא מה שהרב כל הזמן אומר את הסיפור של המגלה עמוקות וכו' וכו'. אז איך באמת ייתכן לחשוב ולחשוד שאנשים יעשו דברים כאלה קשים? והוא אמר לי שיש בעיות, אבל זה לא עד כדי כך. והשבוע ראיתי באתר של ארגון כושרות, גם ששם כתבו שבדקו את המשחטות שהרב מחפות שוחט בהם, והכל בסדר ואין מה לדאוג וכו' וכו' וכו'. אותי זה לא מרגיע,
אני מאז ששמעתי את ההרצאות אני לא אוכל לא בשר ולא עוף, וגם המשפחה הקרובה ככה מדיבורים שהיו לא אוכלים ולא נוגעים. אבל מה שכן מפריע לי וכואב לי זה שזה שהרב יגיד על רבנים אחרים שיש בעיה פה, יש בעיה שם, זה בסדר, זה שני עריות שנמצאים בתוך כלוב, יסרטו קצת, יהיה דימום קל, אין בעיה. אבל לנו הקטנים שבקטנים, לשמוע את הדברים, לא יודע, זה פוגע, פוגע בנפש לשמוע את הדברים, ואתה לא יודע איך להתמודד. לא יודעים איך להתמודד. טוב, בואו נלמד אתכם פרק בהלכות, בהלכות כשרות ובהלכות התנהגות. והרב, אני באמת, אני אוהב את הרב, אהבה גדולה. הבוקר שלי מתחיל עם הרב, אני שומע את ההרצאות, אני נהנה מהרב, אבל לא יודע, אני מרגיש בלבול גדול בעניין הזה. אבל אם אתה אומר שאתה שמעת את ההרצאות מהרב אלמין והרב רבין, זה היה מזמן, מאז הבאנו עוד קרוב ל... שמעתי את הרב רות, את כולם, כל ההרצאות. זה גם מזמן. אני כל יום כל ההרצאות של הרב על הרב מחפוד שמעתי. אני חושף עוד קלטות ועוד קלטות ועוד קלטות, בלי סוף, בלי סוף. זה עצוב מאוד. אז בוא תשמע. הנקודה היא ככה. עצם זה שאבא אומר שיש בעיות, אבל אני לא יודע אם זה היה כצעקתה, אז זה אומר שהוא לא יודע בעצם מה הבעיות. אז הסברנו, ואני אחזור שוב פעם להסביר. קודם כל יש שוטים בנושא הזה, בלי שאני אדבר, בלי שאף אחד ידבר, שכל השוטים אומרים שהשחיתות דהיום, התעשייתיות שהולכות במסוע, מה שנקרא ליין, שרצות ונוסעות עם העופות בקצב, זה שחיתות שהן לצערנו הרב, בגלל המציאות, בגלל הקצב, הן מפוקפקות כבר מלכתחילה. לכן המסקנה, הרב נתן גשטטנר והרב שטרנבוך והרב יברוב כותבים בשוטים שלהם, וקראתי זאת, לעשות רק שחיטה קטנה שהיא נקראת שחיטת חבורה, שלכמה עשרות אנשים או משהו כזה, ואז יש את הזמן לבדוק סכינים כמו שצריך, לבדוק אחרי כל עוף או אחרי כל בקר, לעשות כל דבר, לבדוק את זה כמו שצריך, שלא יימצא שום פגימה ולו הקלה ביותר, שזה מטריף. אחרי זה יש עוד בדיקות. לפני כן יש לול, שצריך לדאוג שהלול לא יהיה מנוגע, ולא יהיה מדולק, ולא יהיה כל מיני בעיות, ושגם לא זרקו ולא שברו. ואחר כך מתחילים עם הסכינים, ואחר כך עם הבדיקה, ואחר כך זה מתחיל לנסוע, וצריך בדיקה של הריאות, וצריך שם צומת הגידין, וצריך את זה ביישוב הדעת, ולאט לאט. בדיקת הסכין זה הדבר הכי חמור, כיוון ששם מתחיל כל הסיפור. בבדיקות האחרות, אז אנחנו לא אומרים שאנשים שם לא יכולים לבצע או לא. כמובן שבמהירות זה בעיה, אי אפשר להבחין תמיד ולא כלום. אם יש הסח הדעת קל, עבר עוף. עבר, פשוט עבר עוף. אז אם אחד ידבר עם השני, הוא לא ישים לב. זאת אומרת, אתה צריך להיות מרותק כל הזמן, במשך שעות, רק לראות עופות בעיניים ולבדוק את מה שאתה רוצה. ואם אתה צריך לצאת רגע או משהו פה ושם, אתה מין, יכול להתפספס. גם בשגגה, אני אומר. ואם זה אנשים שמקלים בכלל, אני הבאתי הקלטות של הרב מוצפי, שהוא העיד בעצמו, שהוא היה במקומות, והוא ראה שכבדים, טסו לבד. הרב חוקיימה דיבר לפני יומיים ברדיו ב-12 בלילה, ואמר במפורש יש בעיות בסכינים, ושאמר לו הרב צדקה בזמנו שדבר ראשון שהוא צריך לדקדק עליו זה הסכינים. זאת אומרת, הרב בן ציון נדמה לי, והוא אמר לו בדיוק מה לעשות, והוא אומר שיש לפעמים שמתערבבים הלשונות והראשים והכל, ומתערבבים רבעים ולא שמים לב למספרים, ובפרט זה תעשייה, ואם שוחטים 500 ראש ביום,
500 ראש בקר, אתה יודע מה זה? ראית פעם איך מנתחים רבעים ואיך עושים, ולאן הולך כל דבר וכו', ואפילו אם אתה מסמן וכו', זה בלגן, אתה לא יודע מה זה בית חיים, איזה רעש, איזה צעקות, איזה בלגן, זה לא פשוט. עכשיו, ראינו סרטים של מי שהזכרת, שהוא שוחט שלא כדין ולא כהלכה מול המצלמה, ולא בודק אחרי כבש את הסכין, וגם שוחט רק אחרי חמישה. מה? כל חמישה הם בדקו. הם החליפו. כן. כן. ואחר כך כשהוא בדק סכין הוא השחיז אותה, ואחר כך הוא בדק אותה, וזה נגד ההלכה. ואחר כך הוא שם אותה כאילו היא מוכנה. ואיפה זאת שפגמה בסכין, איפה הכבש הזה, למה לא הורידו אותו? ואחר כך שמנפחים את הריאות, ראית שמנפחים ומחיפים, ואין בדיקה בכלל, אז זה בדיקת חוץ, מה זה? מנפחים ונטיל לראות שהגלגל מתנפח? בצער בעלי חיים, מכות סתם לבעלי... בקיצור, זה בעיות, ואני מדבר איתך על מי שנחשב כמי שיש לו שם עולמי וכו'. ואם זה ההתנהגות שלו מול המצלמה, שהם הסריטו את הסרט הזה. לא כמו שחושבים שהרב רבין, הוא הסריט את הסרט, הוא לא היה שם, זה היה באוסטרליה. זה אנשים שלו מהצוות שלו, הם הסריטו את הסרט, והפיצו אותו אחר מכן. אז זאת אומרת, אם אלה הם הדברים... גלוי למצלמה, בלי בושה, לא בסתר, הוא מצטלם ומחייך, ועושה את הפעולות האלה, מה נגיד? וכשאני מביא עשרות עדים שמעידים על האכלת נבלות וטרפות, ובית דין, אני משמיע את הפרוטוקול שהיה, שכתב אותו הרב שלמה עמר, והרב שמואל אליהו, והרב קליסברג, שהיו ודנו אותו, את הרב מחפוד, דנו אותו, אתה יודע כמה תלונות יש עליו ברבנות נכון לפני 15 שנה? היה לו גיליון הרשעות של 350 הרשעות שכתבו לו, כמו שיש לך גיליון הרשעות, שנסעת בכביש ותפסו אותך כמה פעמים? 350. והיום הוצאתי הקלטה של דוד יונתנוב, שמספר שהוא שיחד, את הרב מחפוד בשביל שיעיפו לו את התיק עם ה-350 הרשעות האלה, ככה הוא מספר, בשביל שהוא ייתן לו תעודה שהוא אדם הגון וירא שמיים ומוכר חלק ורק חלק, וזה שקר. הוא הוריד לו את התעודה בגלל שהוא מכר כשר, ונתן לו תעודה שקרית לחלוטין, כמו שהוא נתן לגאוצ'ו, וכל זה הוא עשה בשביל שיעלימו את התיק שלו של 350 לדברי דוד יונתנו. ומי היה אמור לעשות את זה? סמנכ"ל בית הנשיא דאז. אז זאת אומרת, אם בארזים, כמו שאומרים, נפלה שלהבת, מה יעשו אזובי קיר? עכשיו אני אתן לך דוגמה. רק שאלה קטנה. כן. אם זה המצב, אז למה לא מזמנים לדוגמה את הרב מחפוד לדין תורה? מסביר. לבוא להעיד. מסביר. להתעמת עם העובדות. מסביר. הפרוטוקול שהקראתי, שזה מתוך הרבנות, היה דיון. אתה חושב שהוא נגמר הדיון? כשהוא הבין שהולכים לעקוד אותו, הוא אמר להם, סליחה, אתם דנים אותי בגלל שאני עומד ברבנות? אני כבר לא עובד, התפטרתי, שלום, ועזב את הדיון, נגמר. אז עכשיו אי אפשר לדון אותו, כי הוא לא עובד שלהם כבר. נגמר, מה אתם רוצים? רוצים לסלק אותי כאילו? אני מתפטר מהרבנות. אנחנו, בזמנו, כשנדרשנו על ידי הרב יהודה שפירא, זכר צדיק לברכה, לבדוק אותו, ואני משמיע הקלטות, אם אתה שמעת את האחרונות שהבאתי, אז שומעים שם את הרב אברהם יוסף, שומעים את יצחק וקנין, שמדבר גם על הרב דוד אבו חצר המאמר, וגם מאמר הרב רצבי עליו שהוא סיטרה אחרה, והבאנו עוד אחרים שאמרו שם, הרב עמר והרב בקשי דורון, וכל הרבנים שהיו בזמנו, מה אמרו עליו? הרב עובדיה יוסף קרא לו מאפיה, שיש לו בריונים וכו', ואמר לי בקולו, אני משמיע את ההקלטה, אל תתעסק איתו. עצה שנותן לי הרב עובדיה. אז זאת אומרת, מכירים ויודעים, היה בית דין והוא לא הגיע לבית דין של הרב קרליץ. אז אתה אומר להזמין אותו לדין תורה?
אדרבה, שהוא יזמין לדין תורה. הרי אם עושים לו עוולה, הוא צריך להזמין. אתה יודע מה? שיתבע אותי אם אני אומר דברים שהם לא נכונים. יש לך יותר טוב אני מזה. אני אומר אבל לכל הפחות, הרב אומר דברים חמורים מאוד. אני אומר, לא, אני אומר, חמורה. אני אומר, הרב אומר דברים חמורים מאוד, אם הם לא נכונים. זאת אומרת, אם הם לא נכונים, אז הרב חס וחלילה מוציא שם רע על כל גדולי ישראל. איך יכולים להיות לא נכונים אם אני מראה לא, לך? לא, אז אני אומר, אז למה הם לא מכחישים אותם? למה הרבנים לא מפריחים את השמועות? לא, למה אף אחד לא מדבר? הם לא יכולים, איך יפריחו אם יש את הרב עמר חי, הרב שמואל, הרב בקשי, כולם חיים, כולם מוקלטים, כולם מדברים בקולם עליו, ויש פרוטוקולים כתובים, מי יכחיש את מה שכתוב ומה ששומעים? כן, אבל אתה מדבר עם רבנים, בסדר, הרב אמנון אמר, בסדר, נו. מה, אתה לא מבין? הרי הבאנו את הרב מוצפי שיצא נגד כל הכשרויות, קרא להם מאפיה, שעושקים את הציבור, שזה סינדיקט, זה קרטל, אמר עליהם דברים הכי חמורים, אמר שמה אכילים, נבלות וטרפות, כל מה שאמר הבאנו כמה קלטות, הכל נמצא באתם. ועכשיו, עכשיו הוא התהפך, הכל מותרים לכם, הכל טוב מאוד, גם הרבנות, הכל מצוין, קשקוש, אסור להוציא לעז, אבל אתה עשית את זה, אתה אמרת, אני מצטט אותך, לא מצטט מישהו אחר, אתה חוזר בך, מה קרה? קודם לא היה לו כשרות, אז הוא יכול לבקר את כולם, היום יש לו כשרות, אז יש לו בעיה, כולם יש להם כשרות, כולם קשורים לכשרות, כל הרבנים שמדברים ברדיו, הרב אברהם יוסף, הרב אבוטבול, הרב מוצפי, כל אלה קשורים לכשרות. אז מה? אם הוא יגיד עליו ככה, גם הוא יגיד עליו ככה, אז כל אחד מכסה על השני. שמור לי ושמור לך, שמור עליי ושמור עליך. אם תפתח את הפה, לא תהיה לי ברירה, אני אפתח את הפה. הבנת? אז אני עכשיו מדבר, ומדבר לא מהיום. כבר דיברתי לפני 15 שנה וכולי וכולי, אמרתי מה שאמרתי אז לפי ההוראות שקיבלתי מהרבנים וזהו, אמרו לי תשתוק, גמרת את העבודה, הכל בסדר, שלום, שתקתי. שאלו אותי מה לאכול, אמרתי רק כשרות אחת שהייתה נכונה לאז בחזקת כשרות הכי טובה שהייתה זה הרב לנדה. ממילא אמרתי שלא אוכלים שום דבר אחר, אז כל אחד הבין, ובאמת הרבה עברו. אבל מרגע שהתברר עכשיו שיש בעיות עם הסכינים, והסרטתי גם בתוך משחטות, ויש לי הסרטות, בתוך משחטות, איך בודקים, באיזה מהירות, באיזה קצב, נגד ההלכה, נו, מה אני יכול לעשות שזה המצב? הלוואי שאם מה שאני עושה כרגע יגרום שכולם ישתפרו, נכון זה יעלה יותר, יצטרכו להוסיף יותר צוות, להעיד קצת את הקצב, זה יעלה. זה יעלה יותר, כי זה יותר מזכורות, יותר איטיות, זה פחות הספקה. אבל אנשים יאכלו ודאי. אבל אף אחד לא רוצה, כי גם יש לך את היבואן שהוא מחליט מה הקצב, לכן הרבנות יצאה עכשיו נגד ואמרה שיהיה הגרלה, כי הם ידעו שיש צוותות שהולכים ביחד ואז הם מריצים דברים, כי כולם ביחד עובדים ביחד. אז החליטה שלא יהיה ככה, הנה לחצו על הרב דוד לאו, והוא כבר התגמש עוד פעם, עכשיו רק הפרקליט של הרבנות לא נותן לו, אז בינתיים יש מלחמה על הדבר הזה, אבל מאותם טעמים שאני אומר, והבאתי ראיות, אומרת הרבנות, למה הם עשו את זה? בגלל שמאכילים נברות וטרפות, ואין היגיון שיצליחו להוציא כמויות כאלה חלק. עכשיו אני מגלה לכם סוד, סוד שהולך להתבאר בימים הקרובים, אני אקריא אותו מתוך קונטרס שנכתב על ידי אחד המפקחים, איפה ששוחטים הכי הרבה עופות ובקר בארץ, שהוא כותב שאין בכלל ולא אכלתם אף פעם חלק בית יוסף לפי מה שכתוב בהלכה, כי כולם מעבירים רירין וגם סרחות קלות. ככה הוא כותב מידיעה אישית, והוא מפקח כשרות מטעם הרבנות. למה? יש סרחה בת יומה וכל מיני דברים, זה רק בבהמת ישראל ובהפסד מרובה. אבל היום כל הבהמות זה נקרא בהמת גוי, בהמת עקום. למה? אתה לא מפסיד כלום,
אם הבהמה לא יצאה חלק, הם לוקחים את זה הגויים. אתה לא מפסיד כלום, רק מה שאתה רוצה אתה לוקח. אז גם לאלה שמקלים, אז זה רק בבהמת ישראל, וזה לא קיים. ממילא כל מי שמקל וקורא לזה רירים, ריר בן יומו, שרחה בת יומה, כל מיני שמות כאלה, זה לא חלק בית יוסף. וגזל, לוקחים כסף מאנשים, גזל משלמים על חלק, כשבעצם זה טרף. זה המצב חביבי. מרגע שמריחים את הכסף, וזה כסף גדול, גדול, זה מיליונים, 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 מיליונים. לא עומדים בזה. אני אמרתי לאבא שלי, גם אם, שכחתי איך קוראים לקבלן הערבי, אבל אמרתי לו, גם אם הקבלן הערבי שלך, שעובד שם כבר 30 שנה... בדיר אל-אסד. לא, פה באופקור. כן. היה אומר לי, תשמע, אני בן יהודים כבר 30 שנה, קלטתי על מה אתם מקפידים, על מה אתם לא מקפידים. אני אומר לך, יש בעיות, אל תאכל. הייתי מרים אמברקס ולא אוכל עד שהייתי בודק בעצמי. אז לשמוע את הרב אמנון, אומר לא לאכול ולא להרים אמברקס ולבדוק, וכולם מנפנפים את זה כאילו אין פה שום דבר, זה, אני לא יודע איך לקרוא לדבר הזה, זה בושה וחרפה. זה לא בושה וחרפה. כל מה שאני אמרתי יצאו נגד. אני אמרתי זמרים פסולים, לא משמי, בשם 25 גדולי ישראל, הפוך, יצאו נגד מזכי הרבים והרימו את מחתיה הרבים את הזמרים. השמיעו אותם עוד יותר ברדיו, עשו להם יותר תוכניות, הכל הפוך, רק לא הוא. אתה חושב שבבחירות יצאו נגדי בגלל הבחירות? זה היה איך את תמצא שחיכו לו 30 שנה ונפלה להם ההזדמנות, זה הכל. מישהו הזכיר אותי, אתה חושב, במשך 30 שנה? 30 שנה, אם היית מחפש אותי בעיתון חרדי או דתי, לא תמצא, לא היה קיים אדם כזה בהיסטוריה. רק אם יש משהו שלילי, יהיה כתוב. עשיתי אצטדיון, מישהו כתב לפני או אחרי, מה פתאום? זה אירוע כזה קטן, שמי יזכיר אותו? הנה עכשיו יש, נגיד 100-200 איש, יצלמו את התמונות האלה, ישלחו אותם בוואטסאפ. אתה יודע מה עושים הקבוצות שמהצד השני? תופסים תמונה של מישהו ישן, אומר כולם נרדמו אצלו. זה מה שעשו פעם הציונים. כשאני הייתי הולך להרצאות, והייתי מלביש ציציות, היו אומרים שיש לו להקה קבועה, שהוא לוקח אותם לכל הרצאה, מלביש אותם אנשים כל ערב במקום אחר. אמן? השם יעזור, בעזרת השם. השם עוזר, אבל אני אתן לך נחמה. אתה יודע, החוק בטבע אומר שבשביל שיצא לך גזע, פרי, משהו, אז קודם כל שמים גרעין באדמה, הוא צריך לרכב 3 ימים, ומהריקבון יוצא צמיחה. הם הצליחו להרכיב אותי כביכול. עכשיו מתחילה צמיחה. ברוך השם. הרב, רק אם אפשר לברך את אחותי, אורית בת מלכה סולטנה, שבעזרת השם תתחתן בקרוב ממש. תזכה לחופה בקרוב מהרה. אמן. תהיה בריא. ואת אביטל בת? תן לה בחור שם בסוף. אביטל בת? ליאורה. בסוף שם מצד שמאל, תקום, קום, קום, קום. תן לו שם, עומד שם. ערב טוב, כבוד הרב. אני, האמת, אין לי שאלות, רק רציתי שתברך את אודליה בת שרה, שהתחזקה השבוע, והתחילה לשמור שבת, ולהתלבש צנוע, ושתיתן לה ברכה שבאמת, ש... אודליה בת שרה, תזכה לעלות בתורה, בירת שמיים, בצניעות, בקדושה, ותבנה בית נאמן בישראל. אמן, אמן. תהיה בריא. תן לה בחור שם על ידו. שלום, ערב טוב הרב. ערב טוב. הרב מכיר אותי, אנחנו חזרנו מבוסטון לא מזמן, היינו בקשר. זכיתי לעשות גם ברית מילה במשכן, בבית כנסת של הרב.
קודם כל אני שמח שהצלחתי להגיע לכאן, אנחנו גרים מאוד רחוק, ואנחנו מודים לריבונו של עולם שזיכה אותנו בצדיק בדור הזה. הבאתי גם את הבן שלי לעשות חלקה אחר כך, פה הוא יושב לידי. קצת קשה לי לשבת מאחורה, יש פה חבורה שמרגישים שזה כמו כורח ועדתו, צריך להיזהר לא להידבק ברכושים שיש פה. אני התבקשתי לכוון איזה קהילה באיזשהו מקום ולעבור עם כל המשפחה, עם כל הילדים, והייתי רוצה מאוד מישהו מסורתי ומטה, והייתי מאוד רוצה שהרב יברך את כל המשפחה במהלך הזה, שנצליח לרומם יישוב שלם לקהילה חזקה ובריאה. השם יזכה אתכם שמשאלות לבכם לטובה יתגשמו מהרה. לגבי הכשרויות, אז רציתי לחזק את הבחור שיושב פה מקדימה, גם אנחנו מיד עשינו אמברקס אחד גדול, הפסקנו לאכול את כל סוגי הבשר, וזה לא פשוט. כל מי ששומע פה, אני מרגיש שאני במיעוט של ה-5%, ואני שמח שאנחנו במיעוט של ה-5%, מקווה שנגדל, ואנחנו מרגישים טהרה גדולה מאוד בבית, מהרגע שאנחנו הפסקנו לאכול בשר, עד כדי כך שאנחנו הולכים למקומות שעושים שם חגיגות של מנגלים, ויש איזו דחייה, זכינו לבוא לקנות מהרב שם, מהשחיטה הקטנה, לפני שבועות, זכינו לאכול בחג בשר, ואני מברך שכל הציבור ששומע יזכה להתקדש בדבר הזה. תודה רבה. איפה הילד? תביא את הילד. תרים יד. תרים יד. הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע. המלאך הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע. כן, תן פה לבחורה כאן, לגברת. כבוד הרב, ערב טוב. הייתי רוצה ברכה לזיווג, לאתי בת גילה מסודה ולשרון נוני בת גילה מסודה ולכל רווקות ישראל. שילמדו חצי שעה כל יום ספר שערי תשובה של רבנו יונה במשך 3 חודשים רצוף ויזכו לזיווג הגון מהרה. תודה. כן, הצביעה שם עוד אישה לידך. פה, תן לה פה שורה ראשונה. שלום כבוד הרב. טוב, רציתי לדעת, לפני כן דיברת על כשרשעים רואים פתחה של גן עדן ואפילו לא של גיהנום. של גיהנום, סליחה. ולא עושים תשובה. אז מה זה אומר בעצם שאפשר גם אחרי המוות לעשות תשובה? גיהנום גורם למצב של חרטה. כף הקלע לא גורם למצב של חרטה. זה יותר גרוע, שאדם עדיין תאב, משתוקק, ומחפש למלא את אבותיו בעין. אבל בגיהנום, מעיין ישיתו. זאת אומרת, מרוב דמעות שבוכים שם, אז נהיה קל יותר לבן אדם. גם כשהוא מקבל את העונש, אז הוא אומר, כמו שאומרים, קורח ועדתו, משה אמת ותורתו אמת, והם בדיים. אז זאת אומרת, זה מצב של הקלה. התשובה לא מועילה לאחר המוות, אבל התשובה, לדוגמה, הרהור התשובה,
של בני קורח, כתוב שבני קורח לא מתו, מה פירוש? ברגע שהם התחילו להשתלשל לאדמה שפצתה את פיה, היה להם הרהור תשובה, ונתבצר להם מקום, זאת אומרת, שבו הם היו מרוחקים מן האש, וזה בזכות ההרהור. לעומת זאת, קורח בעצמו ועדתו, שהיה להם את אותה הזדמנות, תוך כדי הירידה למטה לגיהנום, היה להם אפשרות גם כן להרהר. הרי לפני כן הם ידעו שהם טועים, שהם שקרנים. הרי קורח ועדתו לא היו מוכנים להתמודד מול משה רבנו. לכן הוא לקח אותם בלצנות כל הזמן, וככה פיתה אותם. אבל כשמשה אמר שתפתח האדמה את פיה ותבלע אותם ואת כל אשר להם, אז נגיד שהם זלזלו בזה. אבל ברגע שהיא פתחה כבר, פצתה האדמה את פיה, והם כבר מתחילים להימשך ולהיבלע, עכשיו עדיין מכירים שהם שיקרו את עצמם וטעו, אז היו יכולים להרהר כמו בני קורח, והם לא הרהרו. למה? הם החזיקו כאילו הם צודקים עם זה שהם נכנסים. עכשיו מה שהועיל לבני קורח זה שהם הרהרו, לכן התבצר להם מקום. עכשיו שתביני מה החומרה של קורח ועדתו. כל המחטית הרבים אין מספיקין בידו לעשות תשובה. כל המזקת הרבים שומרים עליו שלא יבוא לידי חטא. למה? מי שמזכה את הרבים, אם הוא יבוא לידי חטא, אז הוא יכול ללכת לגיהנום. אבל הוא זיכה את הרבים, אז התלמידים שלו ילכו לגן עדן. אז הרב יהיה בגיהנום, והתלמידים בגן עדן, הקדוש ברוך הוא לא מוכן. לכן הוא ישמור על הרב, שלא ילך לגיהנום, בשביל שיוכל להיות עם התלמידים שזכו. בדיוק הפוך, מחתית הרבים אין מספיקין בידו לעשות תשובה. למה? כי אם הוא יעשה תשובה אחרי שהוא חתית הרבים, אז הוא ילך נכאורה לגן עדן, והתלמידים שלו שוחתי אותם ילכו לאן? לגיהנום. אז איך זה ייתכן? אתה שלחת את כולם לגיהנום ואתה תהיה בגן עדן? לא נותנים לו להיכנס לגן עדן. גם אם הוא יספיק לעשות תשובה בעולם הזה, הוא לא יוכל להיכנס לגן עדן. למה לא יוכל להיכנס לגן עדן? עד שכל אלה שהוא החטיא יחזרו בתשובה. זאת אומרת, אם הוא החטיא 100,000, 99,999 חזרו גם, רק אחד לא חזר, הוא יהיה תקוע עדיין בגיהנום. זאת הסיבה שבני קורח נתבצר להם מקום. למה הם לא נכנסו לגמרי? כי הם עשו תשובה. אז למה הם לא בגן עדן? בגלל שהם החטיאו את הרבים. עד שלא ישובו כל האנשים שהושפעו מהם, אז הם לא יכולים להיכנס. עכשיו שתביני, שכל אלה שיצאו נגדי ואמרו קורח ועדתו, שהם בעצם הקורח והם עדתו, ואני הייתי היחיד שיצאו נגדו, הרי קורח זה תמיד עם עדתו, אני לא היה לי עדתו, יצאו נגדי, אני לא עשיתי כלום. מעולם לא יצאתי נגד הרב עובדיה, בדיוק הפוך. היחידי שהגן עליו מפני כל החילונים במשך למעלה מ-30 שנה, על כל האמירות שאמרו ויצאו נגדו בטלוויזיה בכל מקום, זה היה אני. ולכן הוא אהב אותי מאוד, לא רק בגלל זה, אלא בגלל המעשים שלי והעבודה שלי. ויש דיסקים שלמים מזה ויש מכתבים ממנו. אבל מה לעשות שיש אנשים אינטרסנטים שהמפלגה היא קודמת ליהדות והיא קודמת לכל, ולכן הלכו לדבר עם הרב דברי שקר
וכל יום, כל יום, כל יום, וברית קרותה ללשון, שהלשון בסוף מתקבלת. והכשיל אותה רב עובדיה בהבנה שגויה שכאילו יצאתי כנגדו. למרות שהוא ניסה להשיג אותי ורימו אותו ולא נתנו לו לדבר איתי. סיפרו לי מהבית שהרימו טלפון לידו לבקשתו. אם שמעתם את ההרצאה, את ההקלטות האחרונות שהרב, שחבר כנסת יצחק וקנין אמר, שכשהרב עובדיה שמע שיצאו נגדי בעניין של מחפוד לפני 15 שנה, הוא ביקש, מי יוצא נגדו? תביא לי אותו עכשיו, אני רוצה לעודד אותו. וביקש את הטלפון ודיבר איתי ועודד אותי ותשמעי את ההקלטה. אותו דבר הוא רצה בבחירות, לקחו את הטלפון ואמרו, הלו, שלום, הרב רוצה לדבר איתך. מה? הרב אומר שאין לו זמן עכשיו, הוא לא פנוי. וסגרו, לא דיברו עם אף אחד. שלוש פעמים עשו לו את זה. נו, אז מה הוא יכול להבין? אם בן אדם מבקשים לדבר איתו ואין לו זמן לדבר עם הרב, מה הוא יכול להסיק מסקנות? ואם כל יום דאגו שיבואו אנשים ויגידו, הוא רוצה להחליף אותך, הוא רוצה להיות במקומך, הוא רוצה לבטל זה. נו, מה יעשה מסכן? הוא יושב שם, אף אחד לא יכול להגיד לו משהו אחר, משה ויהודית לא נותנים להיכנס. שמעתי את ההקלטות של בני הבית שאומרים איזה תרגילים הם עשו שם. יותר מזה אי אפשר, מי שרוצה להיכשל ולטעות, אבונו בראשו. כל אלה שיצאו נגדי נפגעו ברובם, ויש עוד כאלה בדרך. למעלה מ-11 איש שהוציאו עליי לעז נפטרו תוך חצי שנה, ביניהם ראשי ישיבות. אף אחד לא ינקה מזה, אף אחד ממש. כי מי שמחתי את הרבים, מי שעוקר תורה, מי שמבטל את עולם התשובה, שהקדוש ברוך הוא שמח בו יותר מכל, הוא מתעסק בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא, זה הכל. לכן צריך להבין, אנשים שחושבים שהם גיבורים כי הם המוניים, הם שומעים בלי לברר עובדות, בלי לדעת אותם, רק ככה בעליהום, הם ישלמו על זה, והם משלמים. ואנחנו הולכים להוציא קונטרס שבו יהיה בדיוק מי האנשים שחתמו נגד, מי אלה שכתבו ואיפה הם נמצאים היום. תהי בריאה. תודה הרב, אם אפשר בבקשה. קודם כל הרב, הציבור, אני מאמינה, אני בכל אופן, והרבה מי שאני מכירה, עומדים מאחוריך, מסכימים איתך, ומתפללים הרבה שישם איתך כוח. אמן, יש הרבה שפוחדים עדיין לצאת מהקונחייה. כן, ממש. כי הם מאוימים, שלא יזרקו להם את הילדים ממוסדות התורה, שלא יפטרו אותם מעבודה, שלא יגידו חס ושלום שמחוברים לטהור. אז זהו, שזה קטע מה... חלק של, אתה יודע, זה הציבור החרדי יש לו קטע של לטטות מתחת לשטיח דברים, ו... כששואלים אותי הרב, אני בעלת תשובה ברוך השם, כבר 13 שנה, וכששואלים אותי היום, מה אני, חרדית, דתייה, או... אני אומרת, עובדת השם, ברוך השם, אני לא... לפעמים זה לא פשוט להשתייך למגזר הזה, לצערנו. בגלל סיבות כאלה גם, חלק. ואם אפשר, כבוד הרב, בבקשה, ברכה. כן. נו, ברכה. תודה. יש תינוקת בשם, היא בת 5 חודשים, שצריכה לעבור ניתוח בפעם השנייה. היא קוראים לה אפרת וקנין בת סימה. אפרת וקנין בת סימה, שמרפא אותה ברפואה שלמה מהרה. תודה, אמן. ואם אפשר לך אותנו הרב לזרע קודש. תזכו לזרע חי וקיים מהרה. תודה רבה, כבוד הרב, שר כוח. כן, לגברת שם לתת בבקשה. תודה רבה.
דרך שרים הרב כן מציע שלאכול בעוף. בעוף בזה אני לא יכול להגיד לך שום דבר שהוא בטוח. רק אם יש שחיטה שהיא קטנה ונעשית על ידי מומחים ויראי שמיים באמת. אני לא יודע מה אוכלים בחבורות כאן, אם יש כאלה שאוכלים, אבל אני אתן לך דוגמה, הרב קניבסקי, הרב שטיינמן. גדולי ישראל לא אוכלים משחיטות רגילות, רק משחיטה שעושים בנפרד. אז לכן, אם תרצי, אנחנו גם כן עושים כרגע שחיטה קטנה בנפרד. אם תרצי, צלצלי למשרד, בעזרת השם יתברך, תיכנסי גם כן לרשימה. מתי שאנחנו מצליחים להוציא, לא כל פעם אנחנו מצליחים להוציא, כיוון שפעמים רבות הסכינים לא מצליחות להישאר באותה רמה כמו שהתחילו איתם. אז לכן אנחנו לא לוקחים דבר שנעשה בו אפילו חשש קטן. אז גם בשר הרב לא ממליץ. אמרתי. לא בשר. לא זה ולא זה. כן. אכלנו דגים חודשים, לא בעיה. עכשיו רציתי גם להגיד שאני אסירה תודה לרב. אמא שלי ברוך השם, אחרי ברכה שהרב ברך אותה לפני יותר מ-10 שנים, ברוך השם מרגישה טוב ועבר לה ברוך השם המחלה. ברוך השם. ואני אסירה תודה לרב באמת על הברכה שהרב ברך. רציתי בבקשה אם הרב יכול לברך גם את דודה שלי, לצערי הרב היא חולה במחלה, גם בעלה אסתר בת חנום, אסתר חיה, עכשיו היא חיה. אסתר חיה בת חנום. שיהיה לה רפואה שלמה, ומה לעשות שהם יעבור להם, היא ובעלה חולים במחלה. השם יחון אותה מאוצר מתנות חינם, מה השם בעלה? בעלה, רחמים רפאל. רחמים רפאל בן? בן בתיה. בתיה. שהמצב שלהם לא פשוט. השם יזכה אותו גם כן לחנינה, מאוצר מתנות חינם. אבל אם יש להם ילדים, הגדולים נשואים, כן. אז אם הם יכולים לטענות תענית 40 יום, לא לאכול מעמוד השחר, עד צאת הכוכבים 40 יום רצוף, חוץ משבת, ראש חודש וחגים, למטרה הזאת, אז בעזרת השם יתברך יכולים לבטל גזרות. 40 יום רצוף. כן. מהבוקר עד? מעמוד השחר עד צאת הכוכבים. לא לאכול ולא לשתות. רק אחרי זה לאכול ולשתות כמה שרוצים. והם עצמם צריכים לקבל משהו עליהם? הם שומרי תורה ומצוות? שומרי תורה, כן. אם הוא יכול ללמוד שעתיים בתענית דיבור 3 חודשים רצוף תורה, זה נפלא. ואם היא תלמד חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה, 3 חודשים רצוף, זה נפלא. חצי שעה. כן. כן. בסדר, בהצלחה, בשורות טובות. אמן, תודה רבה לרב. שאלה אחרונה לבחור שם בסוף, עם המגבעת עומד. אתה גם רוצה? טוב. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אני לפני שנתיים הייתי בהרצאה בבאר שבע. שאלתי אותך, יש אנשים בעולם הזה שהם עניים שאין להם כסף, ואני חשוב כמת. שאלתי אותך, איך זה שכל כל האברכים, כל מי שמחזיק היום את התורה הוא עני? אתה ענית לי שאלה שבאמת מחזיקים את התורה לא חסר כלום. אז אני רוצה להגיד, זה לא שאלה, זה משהו קטן שלי, אפשר? כן. אני עד לפני שנתיים עבדתי, הייתי איש החזקה. והניסיונות שהקדוש ברוך הוא ניסה אותי בקטע של פרנסה, זה לא מאחל אסונים של ישראל. ואחרי הרבה מאוד הרצאות של הרב, אחרי הרבה מאוד ספרי מוסר, החלטתי לזרוק את העולם הזה, באמת להתחיל ללמוד תורה כמו שזה באמת. צורה אותנטית. ואני מבקש ממכם, כל מי שיש לו את המחשבה הזאת, תעשו את הצעד הזה. אתם לא מבינים מה אתם מפספסים, זה העולם הבא פה בתוך העולם הזה. כל הבית, הכל משתנה.
כל ברגע של החלטה אחת, שאתה מחליט ללמוד תורה כמו שצריך, והקדוש ברוך הוא דואג לך כל הזמן, כל חודש, כל יום, כל דקה, כל שנייה, כל שעה. אז אם יש פה למישהו איזשהו נפקמינה כזאת, אם להתחיל ללמוד או לא להתחיל ללמוד, תתחיל ללמוד. תתחיל ללמוד, זה החיים שלך, אתה יכול להרוויח אותם פה, את הגן עדן שלך, פה בתוך העולם הזה. אני רוצה להגיד לך תודה רבה הרב, תלך ותמשיך תעשה חי. תודה. תמשיך לזכות את ישראל. תאריך אורך שנים בטוב ובנעים, אמן כן יהי רצון. אמן, תודה. תן לבחור לפניו פה שלוש שורות. כבוד הרב, ערב טוב. ערב טוב. רציתי שתברך את אחי זיווג אגון. הוא דתי או לא? הוא דתי, כן, שומר שבת, שומר מצוות. שיקבע זמן ללמוד כל יום שעתיים תורה בתענית דיבור, שלושה חודשים רצוף, ויזכה לזיווג אגון. מה שמו? ישראל בן יפה. ישראל בן יפה יזכה לזיווג אגון מהרה, אמן. כן, גם אתה, הנה שורה ראשונה פה, אחרון חביב, נזכרת עכשיו, כן, תן לו. כבוד הרב, כן? אני אשמח אם תברך את אחי, דביר בן אורה, למה? שיזכה להתחתן בקרוב. איפה הוא? בעזרת השם. איפה הוא עכשיו? גר בבית. דביר בן אורה, השם יזכה אותו לזיווג אגון מהרה, שילמד שעתיים בתענית דיבור שלושה חודשים רצוף. תן לו. אם אפשר שכבוד הרב יברך את החיילת שנתקרה היום. שמה? לירון ישראל בטלי, לרפואה שלמה. לירון ישראל בטלי, תחלים מהרה. אמן, אמן, כולם. שלמה. תודה רבה. תן לגברת הזאת אחרונה וגמרנו. שלום. יש לי שאלה. כן. יש לי בן זוג כבר 5 שנים בערך. בשנתיים האחרונות אני התחלתי להתחזק והוא קצת נגד. היחסים כזה עולים על סרטון, כל אחד מושך לכיוון שלו. וזהו, אני רוצה לדעת כאילו אם זה כאילו מה לעשות עם זה. כאילו מבחינתו, אם אני נמצאת בדעת, אז זה כאילו נגד. הייתם צריכים להתחתן כבר לפני 5 שנים, והיו יכולים להיות לכם כבר 5 ילדים. אבל אני לא רוצה להתחתן עכשיו. גם עכשיו את עוד לא רוצה? לא. לא הבנתי, אז בשביל מה הקשר? כי אני כן רוצה להתחיל, כאילו כן התחלתי תהליך של, שאני מאוד מתחזקת. בת כמה את? 24. למה את לא רוצה להתחתן? כי אני חושבת שבשביל להתחתן צריך להביא ילדים. אם אתה כבר מתחתן אתה צריך להביא ילדים. ואני לא בנויה לילדים כרגע. לא חושבת שאני בנויה כאילו. לא הבנתי. השם בנה אותך רק בשביל להביא ילדים. אם לא היה בונה אותך גבר. כן, אבל עדיין אני מרגישה שאני לא... לא מוכנה. לא מוכנה. אבל מצד שני כן התחלתי תהליך מסוים. אפשר לעשות לך קורס להכנה. הולכים לרבנית והיא תסביר לך. מה החשיבות, מה התפקיד שלך? כן, אבל אני לא יודעת, אני לא חושבת, אני חושבת שילד זה משהו שצריך לתכנן אותו, או משהו שצריך, זה לא משהו שיכול... הוא מתוכנן, הוא מתוכנן, את לא עושה כלום, שום דבר, זה בא לבד, זה מתנפח, מתנפח ויוצא. כן, אבל עדיין, זה כאילו, ואם אני עכשיו נגיד סתם דוגמה, בחשיבה שלי, בשאיפה שלי, לא כרגע, בשאיפה שלי, זה כן להגיע למקום שבאמת חזרה בתשובה מלאה. זה לא סותר, אדרבה, את יכולה... אבל לה... אם כאילו המצב הזה, הסיטואציה הזאת שכאילו החיבור שלי לבורא מונע את החיבור שלי עם הבן זוג שלי, מה עושים במצב כזה? בואי תקשיבי דבר אחד. את אומרת שאתם גם בלי קשר לא מסתדרים כל כך וכל אחד מושך לכיוון אחר. רק מבחינת הדעת. מבחינת הדת, מבחינת הדת, מבחינת השבת. לא משנה, מחר הרי את רוצה להיות שומרת תורה מצוות, רוצה להיות קרובה לבורא יתברך, רוצה שהשם ישפיע עלייך בריאות והצלחה. תמיד תהיה תלויה בקדוש ברוך הוא. בעלך לא יכול לספק לך בריאות, הוא לא יכול לספק לך הרבה דברים. הכל הוא צריך לקבל בדיוק כמוך מהקדוש ברוך הוא.
מי שקרוב לקדוש ברוך הוא יקבל, מי שמתרחק יקבל פחות או יקבל יותר מדי כעונש. אבל הנקודה היא פשוטה, צריכה להחליט, את רוצה להיות עם הקדוש ברוך הוא? אי אפשר להיות באמצע? איזה מין דבר זה להיות באמצע? חצי מת חצי חי? לא חצי מת חצי חי, אבל כאילו אני חושבת שבתור התחלה אפשר כאילו לקחת... מה פירוש? חצי שבת תשמרי חצי? לא, מבחינת השבת לא, כמובן שלא. אז מה כן? מה חצי? השבת צריכה להיות הכי... אז מה חצי? מה חצי? מבחינת הזוגיות גם עצמה. אז מה חצי? לאישה מאוד קשה לוותר על השיער שלה כשהיא אחרי חתונה. מאוד קשה לוותר על השיער שלה, מאוד קשה לה... את אומרת דברים שאת לא יודעת, כי אף פעם לא... תקשיבי, את לא יודעת את הדברים עד שתתחילי להתאמן ולשים מטפחות יפות על הראש, ואחרי שתתרגלי למראה שלך יהיה לך קל. כל זמן שאת לא ניסית, אף פעם לא זה. נכנסים לחנות, מודדים, לא תמיד קונים, אבל הולכים לחנות. ומבחינת כביכול להגיד היצר הרע, בשמו הזה השטן, הוא כביכול מלאך. זאת אומרת שאם אני בן אדם, אין לי כוחות כמו שלו. יש לך כוחות לנצח את מלאך המוות גם. בעזרת הרבה תפילות. תפילות ומעשים, כן. אחרת השם לא היה מעמיס עלינו דבר שלא ניתן לעמוד בו. את לא, גם אם תהיי אמא בגיל 70, את לא תתני לילד שלך הקטן לשאת מסע של 50 קילו, כי את מבינה שהוא לא יכול להרים. אז אם השם נתן לך להתמודד... אבל אם הוא כל כך משתולל בדור הזה כביכול, וכל כך קשה לשמור הכל, וכולנו בסופו של דבר נגיע לגיהנום, נתמרק ונצא לגן עדן, אז למה מלכתחילה? לא, לכן יש תשובה כל רגע. כל רגע, גם אם נכשלת במשהו, ואת לא רוצה להיכשל, ונכשלת אפילו, כל רגע את יכולה לשוב בתשובה. אין דבר כזה בשום מקום. אז אם עכשיו אני בת 60, דקה לפני מוות נגיד, סתם, כן. והחלטתי שאני רוצה לחזור בתשובה, אז כל החטאים שלי נמחלו. מה את חושבת שיצר הרע ייתן לך? אז למה שאני לא אחכה עד גיל 60? את חושבת שיצר הרע ייתן לך להספיק? הוא בישל את זה 60 שנה, וברגע האחרון הוא ייתן לך להספיק? בדיוק הפוך. הפחד הוא שמי שצליח 60 שנה להיות בסדר, שאז הוא יופיע בשביל להפיל אותו. אבל ודאי שהוא לא יתמוך במי שברגע האחרון רוצה. אוקיי. זה התפקיד שלו, להפיל את האנשים, לא לתת להם להצליח. ומבחינת הזוגיות? זוגיות צריך לרקח את החבר שיהיה בעל, וצריך ללמד אותו. מבחינת זה, זה כן, זה כן יכול לקרות, אבל מבחינת הדת עצמה, זה כאילו, זה אנטי. וגם אם זה אנטי, כמו שאמרת, זה כאילו לפי דעתי, זה לא משהו ש... מי האנטי עכשיו, את או הוא? הוא. עזבי אותו, אפשר לטפל בו. איך? תביא אותו אליי, אני אדבר איתו. מה את צוחקת? אז אני אביא אותו. תביא אותו אליי לבני ברק, אישה אצלי יום שלם, אני אדריך אותו מה שצריך, אשים איתו עם אנשים שלי, ובעזרת השם נשכנע אותו. בינתיים, תני לו לראות דיסק שלי שנקרא מבראשית. הוא שומע המון, אבל הוא שומע בעיקר קאוצ'רים, אלכס זיו, דברים כאלה שמדברים על כוחות הטבע והמשיך. בדיוק זה, אתה מבין? זה לא, זה ההפך הגמור. הבאתם את הדיסק של השלוש שעות? הבאתם את הדיסק? הנה, יש לך דיסק פה מיוחד, יש פה ג'ינגלים מדהימים. תתני לו. אבל אתה קצת מפחיד אותו. אני מפחיד אני? אותו, אתה מפחיד אותו מאוד. מה עשיתי לו? לא יודעת, הוא מפחד. סתם, מה מפחד? תגידי לו שיראה את זה, הוא יתעלף מצחוק, יש שם קטעים, חבל על הזמן. אין בעיה, תודה. ואחרי זה תביא אותו אליי והשם יעזור. תודה רבה. תהיו בריאים, לילה טוב, בריאות והצלחה. הגואל אותי המלאך הגואל אותי.